ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירוויח.
החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה. סוד הגלות ניתן דווקא לעם ישראל כדי שיוכל לעמוד בכל המצבים ובכל הניסיונות, כדי לעבור את כל הצרות והרדיפות שיהיו בכל הדורות על ידי אומות העולם. ניתן סוד הגלות לישראל דווקא ולא לאומות העולם. הגלות היא יצירה של אור שיצר והטביע הקדוש ברוך הוא בתכונת עם ישראל, והיא סגולה מיוחדת, כמו שכתוב, ישראל עזים שבאומות, כך מביאה הגמרא בביצה. פירש המהרש"א, כדי שלא ישובו מפני כל. עם ישראל לא חת משום אומה, עזים שבאומות ולא ישובו מפני כל. גוי אינו מסוגל להבין את המהות של הגלות ואינו מתקיים בה. גוי אינו יכול לסבול ייסורים ועבדות, כי אין בו את אותה סגולה של עם ישראל. אנחנו אלפי שנים נמצאים בגלות, מתקיימים והם קלים מעליהם. הגוי מונה לחמה, רק כאשר הכל מאיר והוא מושפע בהנאות העולם הזה. אבל בלילה כשהוא חושך, דהיינו שזה גלות, זה משל לחושך, הוא עובד עצות. אין לו הכושר והיכולת לעמוד בסבל, הוא חסר אותה תכונה שטבע הקדוש ברוך הוא בעם ישראל לסבול את הגלות. רק עם ישראל מונה ללבנה, שהיא אור מאיר בין ביום ובין בלילה, בין במצב של שלווה ובין במצב של גלות. יום זה שלווה, לילה זה גלות. לכן מסר הקדוש ברוך הוא את הסוד של הלבנה לישראל, שיהיו מונים בה. ישראל מונים את החודשים ללבנה, ואילו הגויים מונים לחמה. לומר, מה חמה אינה אלא ביום, היינו בעולם הזה, העולם הזה נמשל ליום, ומה חמה היא של אש, כך הם עתידים לדון בה באש, שנאמר כי הנה היום בא בוער כתנור. וכשם שהלבנה היא של אור ולא של אש, כך ישראל נוחלין האור, שנאמר אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אנחנו אומרים בתפילת מוסף שראש חודש, ראשי חודשים לעמך נתת, שלא נמסר סוד תולדות הלבנה לכל אומה ולשון, כי אם לישראל. ומה אומר על כך המדרש, לפי מה שאנחנו אמרנו? למה נקראו ישראל בפי השם בני בכורי ישראל? לפי שכתוב בתורה, בדין של ירושת בן בכור מאביו, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו. בכור נוטל פי שניים משאר בנים. כך ישראל יורשים מיד הקדוש ברוך הוא שהם נקראו בני בכורי ישראל, כך הם יורשים בזכות אבותיהם ובזכות מעשיהם פי שניים. מה זה הפי שניים? שני עולמות יורשים ישראל. אחד העולם הזה לימות משיח, עכשיו בעזרת השם, שזה יהיה חיי שלווה בעולם הזה. ודבר שני, עולם שני שהם נוחלים, זה העולם הבא לעת התחייה, תחיית המתים, ועולם של גמול הנפשות והנשמות. לכך מסר הקדוש ברוך הוא את סוד מהלך הלבנה לישראל בלבד, שיהיו עם ישראל מונים בה את החודשים, בנוסף למה שהם מונים את השנים והימים לפי מהלך החמה. אבל העובדי כוכבים, הגויים כולם, שיצאו מאדום, מרומי העתיקה, הם מונים לפי החמה בלבד,
ולא ללבנה בכלל. וזה סימן לנו ולהם לומר, מה חמה אינה נראית אלא ביום, כך אין אלה מושלים אלא בעולם הזה. כמו שהחמה היא ניכרת רק ביום, ולכן זה משל לזה שהם ימשלו רק בעולם הזה, עד שיבוא עקבו של יעקב ותופס בשל עשיו בעקבתה דמשיכה, האומה הישראלית תשלוט בכל העולם כולו. ומה החמה היא של אש, בוערת ושורפת, כך הם עתידים לדון בה בשריפה ביום הדין הגדול, לבוא בסוף ימי העולם הזה, כמו שכתוב בנביאים, שנאמר על אותו יום במלאכי, כי הנה היום בא בוער כתנור, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, בליהת אותם היום הבא. השמש הבאה, שמש של אותו יום, אותו יום הוא נקרא שמש, וזה יהיה דינם. וכשם שהלבנה נראית ביום ובלילה, כך ישראל מושלים בעולם הזה לימות המשיח, ובעולם הבא לעולם, לעת התחייה והגמול. וכשם שהלבנה היא של אור בלבד, היא לא אש, אלא השתקפות של השמש, והיא רק אור, כך ישראל נוחלים לעתיד את האור, שהוא האור הרוחני שנמצא בעולם, שהוא נברא ביום הראשון, שאמר הקדוש ברוך הוא יהי אור, ולא ביום הרביעי שנבראו המאורות. המאורות, החמה והלבנה והכוכבים נבראו ברביעי, ביום רביעי, אבל ביום הראשון כתוב יהי אור. זה האור הרוחני שהוא גנוז לעתיד לבוא, והתגלה באחרית. ועל זה נאמר, על ההתגלות הזאת של מלכות השם בשמחה בעולם, שתהיה באותה שעה, אור זרוע על הצדיק ולישרי לב שמחה. לזרע אבות הצדיקים יהיה אור, וישמחו בו כל ישראל שהם ישרי לב. ואומר הכתוב עוד בחזון זה לכנסת ישראל, קומי אורי כיווה אורך וכבוד אדוני עלייך זרח. בערי ישראל שהם בכורים, בני בכורי ישראל, בכורים בנחלה לגבי כל העמים, ולכן אמר השם בני בכורי ישראל, ולכך נאמר החודש הזה לכם. מה הפירוש? החודש הזה לכם הוא סימן, כשם שאתם עונים ללבנה, וכמו המשלים שאמרנו כן, כך אתם בדוגמתה של הלבנה, שהיא מושלת ביום ובלילה, ואתם נוחלים שני עולמות. אם כן, עם ישראל קיבלו את סוד הגלות, שיש פעמים הלבנה נראית ביום ונראית בלילה, גם בשעת השלווה וגם בשעת הגלות והייסורים, ורק עם ישראל ניתן להם הכוח להסתגל לזה, ולכן כתוב שישראל הם קשין שבאומות או עזין שבאומות. אמר רבי שמעון בן אלעזר, מה אם שבע מצוות לא יוכלו אומות העולם לעמוד, איך יעמדו בכל התורה כולה? משל, למי שמינה שני אפוטרופסים, אחד על אוצרות של תבן ואחד על אוצרות של כסף וזהב. אותו שנתמנה על התבן נחשד, והיה מתכעס שלא התמנה על כסף וזהב. אמרו לו, רקע, על התבן אין לך אמנה, על כסף וזהב אתה רוצה שיהיה לך אמנה? לא סומכים עליך ולא מאמינים לך אפילו על תבן. אתה חשוד על התבן שאתה גונם. אתה רוצה שישימו אותך מופקד על הכסף והזהב? אותו דבר נאמר, אם בשבע מצוות אומות העולם לא יכולים לעמוד, אז אפשר לסמוך עליהם בתרייג מצוות? על אחת כמה וכמה שהם לא נאמנים שישמרו. אם שבע לא שומרים, אז תרייג מצוות הם יכולים לשמור? אלא מאי? מפני מה ניתנה תורה לישראל? מפני שהם עזין, שנאמר מימינו אש דת למו. תנא דבר רבי ישמעאל, ראויין הללו ליתן להם דת של אש. ויש אומרים דתיהן של אלו אש, שאלמלא ניתנה תורה לישראל, אין כל אומה ולשון יכולה לעמוד בפניה.
כותב העץ יוסף, ישראל באומות קשין לנצח. זאת אומרת, ניצוח של ויכוח אי אפשר על ישראל. ישראל הכי חזקים בעולם בויכוח. כי כוח ההתווכחות נמצא בישראל גדול מאוד, גם כשהם נמצאים בארץ לא להם. מעולם ידוע שהכומרים לעבודה זרה בכל אויבי ישראל נכנסו איתם לפולמוסים וויכוחים, שעל הכף היה מוכרע גורל עם ישראל או גורל קהילות שלמות, ואם לא היה חכם שהיה יכול לענות תשובות לגויים, היו גוזרים גזרת קליה על ישראל. וברוך השם, עם ישראל תמיד יצא וידוע על העליונה בניצוח בכל הוויכוחים. יש ספר מלחמות לרמב"ן, ששם רואים ויכוחים לאורך כל ההיסטוריה עם גויים, על מה הם טוענים ומה עונים להם חכמי ישראל. אבל עם ישראל, אין מי שינצח אותם וינצח את דעתם, רק התורה הקדושה. בשעה שהשכל מראה איזה אופן בעניין התורה, השכל, על פי שכל אנחנו מבינים שכך וכך צריך להיות, והתורה אומרת ההפך מזה, אז ינוצח שכלם של ישראל, מהתורה המתוארת כדת אש. כמו שהאש מנצח את כל מי שבא בגבולו. כל מה שנכנס בגבול האש נמס. כל שכל וכל סברה שאדם יביא כשיכנס בגבול התורה, התורה ממיסה אותו. וגם ישראל, שהם הקשים ביותר בעניין הוויכוח ויכולים לסתור סברות של אומות העולם, אפילו אם הם באים עם דבר שהוא שכלי ומסתבר, אם עומדים מול התורה נכנעים בפניה, מפני שהיא שכל אלוקי, היא לא שכל אנושי. הכל מכוון מעת השם יתברך, שיודע את העלומות, שנתן להם גבורה ועקשנות. חומר כזה עשויים ישראל, שמבטיח שיוכלו לעמוד בכל הגלויות, בכל הניסיונות שהתרחשו עליהם אלפי שנים, כפי שנגזר עליהם להיות בגלות. האומות קלות, ועם ישראל נשאר עומד באמונתו בכוח עקשנות הטבוע בעומק נפשו. עם ישראל זה עם כשעורף, עם עקשן. זה מעלה או חסרון? בואו נראה מה כתוב. מתפלל משה רבנו אחרי מעשה העגל לשם יתברך ואומר לו כך: ילך נא אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו ולחטאתנו. וכי מפני שהם כשעורף אז יסלח להם השם? מה מבקש משה רבנו? ילך נא השם בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו ולחטאתנו. איך? משמע מזה שהעקשנות היא מעלה שבעבורה יש לסלוח, שהרי הכוח של העקשנות והעזות ניתן מעת השם יתברך כדי שיגן עליהם על כל צרה שתבוא בזמן הגלות, וזהו חסד שהשם יתברך נתן לנו. אמר רבי יוחנן, מלמד שחזירה הקדוש ברוך הוא על כל אומה ולשון ולא קיבלוה, עד שבא אצל ישראל וקיבלוה. דהיינו, הקדוש ברוך הוא חיזר על כל האומות שיקבלו את התורה ולא הסכימו לקבל אותה, לא יכולים לעמוד בדרישות שלה, בבקשות שלה. הוא לא שאל אותם דברים גדולים: אתם מוכנים לעמוד בלא תרצח? אמרו לא. מוכנים לעמוד בלא תגנוב? אמרו לא. זה המהות שלנו. וכל המטרה של התורה זה להפך את האדם ממה שהוא ולהפוך אותו לכלי ברכה, להיות צדיק מלוטש. שואל המהר"ל מפראג, לא מצאנו ששלח להם הקדוש ברוך הוא נביאים, אלא שראה בהכנתם אם יש להם הכנה לתורה, ולא מצא בהם הכנה לתורה. האם הם כלי קיבול לקבל את התורה, או אין לאומות העולם כלי קיבול לקבל את התורה? וזהו נקרא מיעון שלהם, כיוון שאין בהם כלי קיבול לקבל את התורה, זה נקרא שהם ממאנים מלקבל אותה. כי בוודל בעל חי ממאן לקבל את השכל, מצד שאין לו הכנה לכך. אפשר ללמד בעל חי
שיהיה לו שכל? אפשר להכניס לו שכל? אפשר ללמד אותו באוניברסיטה? בעל חי נשאר בעל חי. אפילו דבר איתו, תשכנע אותו, תסביר לו, תפתה אותו. הוא לא קולט. למה הוא לא קולט? אין לו הכנה לקלוט. גם אומות העולם אין להם את ההכנה, את הכלי קיבול לקבל את התורה. ולא נמצא הכנה באומות לתורה, כי אם בישראל היחידים מכל האומות שיש להם את ההכנה הזו, מכוח האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב. וכתוב בספר תפארת יונתן, מה הטעם שלא שעבדו מצרים את שבט לוי, כששבט לוי ישבו בארץ גושן, המצרים לא שעבדו בהם. למה הם לא שעבדו בהם? אומר התפארת יונתן, כי פרעה ראה בקסמיו שמשבט לוי יקום המושיע. אז הוא ידע שיהיה מושיע לישראל וגואל לישראל, והוא יבוא משבט לוי. ופרעה חשב, מי שאינו בצרה אינו יכול להושיע. מי שסובל גלות יהיה לראש. דווקא מי שמדכאים אותו, הוא יכול לפרוץ ולהיות לראש. אבל מישהו בשלווה, על מה ילחם? עם מי ילחם? טוב לו. אתם רואים, יש אחד קוראים לו מרואן ברגותי. כולם רוצים לשחרר אותו. רוצים שהוא יהיה מנהיג. למה? כי הוא עבריין גדול. הוא רוצה החמונים. והכניסו אותו לכלא, אז מבחינת העם שלו הוא נרדף, אז זה מעלה את קרנו אצלהם. זאת אומרת, מישהו יותר מדוכא, מישהו יותר מושפל, הפוך. זה נותן לו את הכוח לצאת מתוך זה ולהיות מנהיג. אז מה אמר פרעו? פרעו היה חכם. אמר, אני לא אגע בשבט לוי. למה? אני ראיתי בקסמים שיצא מהם מנהיג משבט לוי. אז אם אני אדכה אותם, זה יהיה סיבה למסיבה שיצא המנהיג, למרוד. אז אני לא אגע בהם. עכשיו הם יהיו בשלווה, אז הם לא יעשו שום דבר. אף אחד מהם לא יצא החוצה וימרוד. למה? ירצו להפסיד את המצב הטוב בשונה מאחיהם ישראל? רק הוא לא ידע שהוא גידל את המנהיג בבית. והבית יצא, המנהיג יצא מהבית וראה בסבלותם של אחיו. ונסע עול איתם. ולא היה יכול לשבת ולשקוט על השמרים. כי למשה רבנו היה כוח פנימי של צדק. היה לו כוח של נושא בעול. אז הוא לא יכול היה. לכן פרעה שהיה חכם לא שעבד את שבט לוי, ולא יוצדק שיקום גואל משבט לוי, ולכן זאת הייתה גם הטענה, אומר התפארת יונתן, של עם ישראל למשה רבנו. כתוב, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה פירוש? כיוון שהם היו בעבודה רבה וקשה, ושבט לוי היו חופשים מהכל, איך יש סבלנות למי שהוא מדוכא בייסורים, לשמוע אחד שבא להגיד לו משהו בשעה שהוא מתהלך חופשי ולא סובל בכלל? אז לכן מסביר התפארת יונתן, ולא שמעו אל משה, למה? מקוצר רוח ומעבודה קשה, והוא הולך ומסתובב חופשי. אז איך ייתכן שמשה ייבחר משבט לוי להיות למושיע? אלא זה יבוא רק מתוך הצרות והמצוקות. אותו דבר עם ישראל. עם ישראל עובר גלות. עם ישראל יש לו את סוד הגלות. לכן עם ישראל פוקוס. לכן עם ישראל הם, בשעה שהם בגלות באורך של 2000 שנה, יבוא מהם גואל, מלך המשיח, שיגאל את ישראל ואת העולם כולו בסופו של דבר, וזאת תהיה גאולת העולם כולו. אבל מאיפה יבוא הגואל? לא כמו שהנוצרים אומרים, שיבוא מצלהם אותו פוקר שעזב את דת ישראל, שהיה יהודי והמיר את דתו, ומהם יבוא. גם לפי פרעו הוא לא יבוא משם. למה הוא לא יבוא? כי הם בשלווה, הם בשלווה, הם אדום, הם שעבדים. מהם יבוא? מה פתאום? מאיפה יבוא? ממי שבגלות, מי שבצער, מי שבדוחק. משם יצמח דווקא הגואל של ישראל.
אז לכן מה שאנחנו רואים, שאנחנו עוברים צרות ויסורים במשך כל הדורות, פירושו של דבר שזה מה שגורם שתבוא גאולה בדווקא. יהודים יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה. אנחנו צפויים למלחמות. אנחנו צפויים לעבור צרות. כתוב ועת צרה ליעקב וממנה יבשע. מה פירוש? תהיה צרה גדולה מאוד לישראל, וזה תהיה מלחמת גוג ומגוג. זו המלחמה הסופית והאחרונה שבה השתתפו 70 אומות העולם, כולל אמריקה, נגדנו. וזה שבוש מבקר פה, זה לא מנבא לנו טובות, אלא הפוך. מכל מקום הוא רוצה עוד לכתוב את הפירות האחרונים לפני שהוא מסתלק מתפקידו, ואנחנו נצטרך לשלם על זה. ואתם תשמעו עוד מעט, אנחנו משחררים את מרואן ברגותי, שאני הזכרתי אותו קודם. ככה פרס יתנו את זה למר בוש, וזה כמובן בשביל שנפייס את הפלסטינים, שיהיה להם סוף סוף מדינה, מסכנים. הם לא הרגו מספיק יהודים, אז צריך לתת להם פרס. אבל האמריקאים כרגע עושים טעות אחר טעות, והרבה טעויות היה להם בשנים האחרונות, במשך כהונתו של בוש, שקראתי לו מהתחלה בושה. שרון, קראנו לו שרונה, ובוש היה בושה. למה? הוא רק סיבך את העולם ואת אמריקה במלחמות על שני התאומים באפגניסטן ובעיראק ובלגן, ובאיראן עוד לא עשה כלום, ועכשיו הוא עם ציר הרשע שותף ואוהד נחמד, ואצלנו רוצה לחלק. וכמו שהוא טעה, הוא וקונדי, קונדוליסה רייס, שמינו את בוטו שם באפגניסטן, את בוטו, ורצחו אותה שם עכשיו, הם תלו את כל ביטחונם בזה, ועכשיו מושרף, יש לו את כל ה-55 פצצות אטום גרעיניות מוכנות בידו, ואם זה ינתן לבלנדן מתנה, יהיה פה חגיגה. אז מי שהשקיעו האמריקאים, בסוף כדור אחד חיסל את התקווה, ועכשיו הכל מופקר. מה יקרה אם יעשו אותו דבר עכשיו לאבו מאזן, שאומר שהוא כבר זקן וחולה והוא רוצה לעזוב? ומה יקרה עם סלם פעיד, ועכשיו מרואן ברגותי? טיק טק, החמאס והחיזבאללה והבן לדנים למיניהם, כולם נמצאים פה, וחביבי הטילים משוחררים. אתם יודעים שיש אומרים שנפלו 3 טילים ולא אומרים במרכז הארץ? מישהו שמע על זה? לא שמעתי. אולי יום אחד יגלו לכם, אבל זה כנראה הגיע מכיוון הגדה או מקלקיליה. משהו 3 כאלה בשעה בערך 3:30 בלילה. 3 נפילות שלא נאמר עליהם כלום. שמעתם? לא שמעתם. אין אינטרס לישראל להגיד הרבה דברים. על שלומי גם כן ירו כמה ככה לחמם את הגזרה בשביל בוש, עשו לו קבלת פנים. אבל יש כאלה שמגיעים ואתם לא יודעים. לא יודעים, המדינה אין לה עניין להכניס אותנו לפניקה, אבל המצב לא כל כך קל. אם היינו יודעים בדיוק מה שקורה וכמה אנחנו ערוכים או לא, יא חביבי. אף אחד לא זיהה בכלל בלילה שבשלומי נפלו 3 קסאמים. אף אחד לא ידע, לא צפו, לא ראו, לא שמעו, לא ידעו. לא, בטח, עד שמצאו את זה במרפסת. אמא, מה זה? עציץ חדש? לא, זה טיל. זה טיל, לא מזוהה. אני אתן לך עכשיו את המיקרופון. רק רגע, חכה, מגיע לך. אתן לך 2. תן לו פה. שורה שנייה. והכל טוב ויפה, וזה פה בטבלה בשבילו.
מה עם החייל שלנו שם? לא אוכל תקום רגע, לא רואים כמו שצריך, לא, לא, לא שומע, אם אני לא רואה, לא שומע. תקום. לא, תעמוד, לא רואים אותך. זה בסדר, אני לא מועתק. לא רואים אותך, תקום. זה בסדר. אבל לא רואים אותך, אני מסתכל. לא יכול, יש לי קצת בעיה. יש לך בעיה, השם שלך הרפואה שלמה. אז אני אומר, מה אתה אומר בדבר הזה לגבי החייל שלנו? על זה שהוא אוכל? אני מדבר על מרוון ברגותי, אוכל, שותה, יושב. אתה רוצה שיעשו לו תעני? מה החייל שלנו כבר שם? שנה ומשהו שם ו... אף אחד לא יודע מה עולה. אנחנו החיילים שלנו לא נחשבים בכלל ובכלית. איך יכול להיות שמשחררים אלפים? אתה, סליחה כבוד הרב, אתה גם יכול להשפיע בכנסת, לתת להם איזה נאום כזה ולזעזע אותם קצת. אני יכול להשפיע. כמו שאתה מזעזע את כל המדינה פה, אני... וכולם באים בהמוניים פה אנשים ומכבדים אותך כבוד הרב, אנחנו עושים את זה, נכון? אני אגיד לך. אז גם אתה יכול לעמיד אותם במקום. מה עשה הכל בשבילך זה טיפה בעיה 120 חברי כנסת, זה... חרטה ברטה. עכשיו תשמע. כמו שאומרים. אני יכול להשפיע בקושי בבית כנסת, אבל אני אגיד לך. בחול המועד, בפסח, אתה שומע? בחול המועד בפסח אנחנו עושים את סטדיון רמת גן 42,000, ושם בלי נדר אנחנו נעשה לפני שיתחילו החגיגות של ה-60 שנה לעשות מאזן מה המדינה עשתה ב-60 שנה, אתה מבין? ומה עולם התשובה עשה ב-30 שנה, ואז אנחנו נראה כמה דברים יפים ביניהם מעין הדברים שאתה מדבר. מכל מקום, בוא אני אסביר לך דבר אחד. נתנו כל כך הרבה שבויים שלהם, אסירים שלהם, מה שאתה רוצה, עצמות, מה שהם רק ביקשו קיבלו. לא טבענו אפילו בתמורה שיהיה אחד משוחרר משלנו. איך זה? אתה יכול להסביר לי איך זה? אז אני אסביר לך. המדינה, השם יצילנו ממדינה של גיהנום. המדינה זה לא מדינה עם ערכים יהודיים, זה מדינה ישראלית, זה הולך לפי דפוסי חשיבה של הגויים. יש יועצים שהם קובעים, אין מנהיג במדינה, לא היה מנהיג במדינה, אולי בגין, היו, אתה רואה? רק בגין היה אדם עצמאי, הוא היה יכול לתת עצות, הוא לא קיבל עצות. האחרים יש להם יועצים, כן תדבר, מה תדבר, כותבים להם, אתה מבין? אומרים כמו טוקי, אף אחד לא בעל חשיבה עצמית, בוחנים את עצמם לפי סקרים, מה יגידו הציבור אם אני אגיד ככה, מה יגידו אם אני אגיד ככה. מה נעשה ככה בשביל שיהיה ככה, איך אני נשאר על הכיסא? למה בוש הגיע עכשיו, אתה מבין? למה אתה חושב? למה התזמון הזה? בשביל? לא, לא, זה, הם נצלים את זה שאתם לא מבינים. בשביל לחסות על וינוגרד. לא, בוש לא צריך, יש לו סכנה, עכשיו אמרו שיקחו אותו במסוקים, החליפו את זה, עכשיו שלא יורידו אותו. תראה איזה פדיחה, הוא מפחד, בא עם Air Force One. תשמע מותק, תשמע. הכל זה כיסוי לוועדת וינוגרד, היא הולכת לחשוף הכל, אז צריך הילה, העולם, תקשורת עולמית, בוש פה, אומר, הבטחות, נותנים, מחזירים, שחררים, הכל. מה זה וינוגרד? קטן עלינו. יגידו שהמדינה הייתה לא בסדר, המדינאים לא היו בסדר. אנשי הצבא לא היו בסדר, מי ישמע בכלל? עכשיו בוש, מצטלם, זה פה ש... הכל זה חוכמות איך להסתיר את הליקויים. אם אדם היה מבין ויודע לנתח את מה שעובר פה, אנחנו בתרדמת. הציבור בתרדמת, הרדימו אותנו, כסף אין, אין פרנסה, מיליון מובטלים כבר שכחנו, דוח העוני כל שנה מופיע שעוד 200,000 נוספו, שום דבר לא זה. אם הייתם יודעים כמה מתאבדים מהבושה,
לא הייתם מאמינים שמדינה מתוקנת יש דבר כזה. אלא מאי, פה יודעים להסתיר, מה שחשוב נותנים לזה פרסום. יש פה גיבוי תקשורת מול ממשל שעושה את מה שהתקשורת רוצה, והאלפיון העליון קובע. האלפיון העליון רוצה שקט תעשייתי בשביל העסקים, מלחמה פה זה לא טוב, זה מוריד את הבורסה, העסקים לא הולך, אז זה לא טוב. אז בוא ניתן, בוא נחלק, בוא נבטיח, בוא נעשה, בוא נזה, בינתיים שקט, אנחנו מרוויחים כסף, התקשורת מקבלת, כולם ממומנים, כל החבר'ה עובדים בסדר, רק התפרנים, נשארים תפרנים. בראש הממשלה במקומו, לאחד קוראים אתרוג, לשני קוראים בננה, כולם מקבלים שמות של פרי הדר. הבנת? אז ככה זה, אז מה אתה מצפה, שהם יעשו מה שנכון? למה צריך לבקש את המין דברים שאתה עתיד לתקל בסירוב? תראה את העקשנות של הפלסטינים. הפלסטינים אומרים, יש לנו זמן, אנחנו נטביע אתכם בים. צעד אחר צעד. אתם זוכרים קלטות ראשונות שלי משעוקם? כשהיה עוד פדיון, והיה פתח, והיו מסע ומתן, פתאום נהיה חמאס. אמרתי, מה זה? סיכמו עם הפתח, פתאום אומרים חמאס. חמאס לא מקבל מה שפתח. אלה חילונים פתח. אנחנו קנאים דתיים. אמרתי, טוב, הסגרו עם פתח. באים חמאס, אומרים, לא מקבל מה שהוא אומר. עכשיו תפתחו אותנו מסע ומתן. יבוא חמאס, יגיד, אני סוגר אתכם, יגידו, עכשיו לא, חמאס לא טוב, חומוס עכשיו. עכשיו לא חומוס, עכשיו תחינה. עכשיו זה גדודי אלקצה. עכשיו זה חיילי ג'יבריל. אחר כך הוא אומר, זה כל פעם ממציאים שהם, לילה נתת, מתחילים עכשיו דף חדש. איזה פטנט, אף אחד לא קולט שעובדים עלינו עיני עיני. אתה לא תגמור אתם בחיים, כל פעם בהקת אחרת, אומר, מי אלה בכלל? הוא לא מוסמך להחליט על זה. אני עכשיו. פתאום נהיה ראש ממשלה פה, וראש ממשלה בגדה, עוד מעט יש ראש ממשלה ברמאללה, וראש ממשלה ביפו. בכל מקום ישימו ראש ממשלה, ואין בעיה, והעולם מכיר בזה. המדינה הזאת זה פדיחה, עוד לא היה דבר כזה. עוד לא הייתה מדינה שהסכימה לכל דבר שמבקשים כל האויבים. רק נותנת, ואפילו לא מבקשת. תנאים ראשונים, למגר את הטרור, עמדו בזה? לא. אז איך המשיכו עוד מסע ומתן? כל מה שאמרו, כל מה שזה, שום דבר, לא מקיימים כלום, עוברים על הכל, וממשיכים כאילו כלום לא קרה. כאילו כלום לא קרה. זה בעיה עיוני. לכן אני אומר, אנחנו צפויים לצרות גדולות, אי אפשר למתוח את החבל יותר מדי. והקדוש ברוך הוא, כן, אם תשימו לב, מי שלא שם לב, אנחנו ב-2007. המלחמה שנקרא ששת הימים הייתה לפני 30 שנה, ב-67, נכון? 40 שנה, אתם יודעים חשבון. 40 שנה עברו, אנחנו לא מנצחים. 40 שנה אנחנו כבר לא מנצחים. ואם תרצו מ-73, בסדר? שזה היה מחדל, ובסוף בשן ועין יצאנו, נגיד. אז 30 שנה אנחנו לא מנצחים, לא מכריעים אפילו קרב אחד כמו שצריך. מלבנון גרשו אותנו עם ארבע אמהות. שמעתם פעם דבר כזה שארבע אמהות מנצחות? כמעט כמו אברהם אבינו. אברהם אבינו נלחם עם ארבעה מלאכים וארבע אמהות עם צבא שלם וגרשו אותנו. מה זה? מדינה מנוהלת על ידי אמהות? איזה אמהות? של אנשים מגלי צהל שהחליטו לגבות אותם, ואתה מבין, גלי צהל קבע עכשיו את המלחמה, מה יהיה? לא יאומן כי יסופר. והציבור על הכיף כיפק, ותרדמת, מבסוטי, אוכלים גת, מדע, נרגילה, הולכים לטייל, מסיבות וזה. והם מוכרים לנו פה את הכל, מכירת חיסול. אבל האלפיון העליון והמאיון, המאיון, הם כבר קנו דירות בחוץ לארץ, הם כבר מסודרים. ברגע שיהיה פה בלגן, כל אחד עם המטוס הפרטי, טוז, נמצא בחוץ. לב לבייב כבר עזב, קנה עכשיו מטוס ב-55 מיליון דולר, סלמת, הוא נמצא בחוץ. כמוהו יש עוד הרבה, כל אחד מוכן, יהיה פה קצת בלגן, חם חם, פרר, הוא שם. ואנחנו נשאר פה. אני אתן דרשות, ואתם תבואו עם מסכות, ונראה מה יהיה. כן.
כן, מי רוצה לשאול שאלה? בבקשה. אני מבקש אבל רק שאלות, לא ברכות, שאלות רק, כן. יש לך שאלה? רגע, רגע. מיקרופון, אם אפשר להעביר לגברת פה. מיקרופון, תן לה. בריצה אם אפשר, תודה. כן. כן. פה הראשונה. קודם להגיד תודה, כבוד הרב. אם אפשר לעמוד בבקשה. מה לעשות, זה חלק מהערב. רציתי להודות לכבוד הרב, קודם כל איך מאוד נהנים לשמוע אותו, אבל יש לי עניין להגיד גם שבסך הכל העולם מתנהל על ידי הקדוש ברוך הוא. זה נכון שאתה אומר, אבל אם לא היו מייסרים אותנו, זה הנהגה של השם עכשיו מה שמתרחש פה. זאת אומרת, כולם מסביב עושים את מה שיהיה תוצן השם. יש כאן עניין כזה, אני חושבת שצריך להכניס את זה פה. טוב, קודם כל את צודקת, אבל זה נובע מהמעשים שלנו. אם הממשלה הייתה מחנכת את הציבור להיות שומרי תורה ומצוות, מן הסתם הזכויות שלנו היו מתרבות, ואנחנו לא היינו סובלים את כל מה שאנחנו עוברים כרגע. זה ברור. אבל כיוון שהממשלה לא מלמדת מוסר ולא מחנכת את הציבור, והיא גם לא דוגמה, כי השחיתות שמה פסתה כמו נגע שעוד לא היה מעולם, ואנחנו נחשבים כמעט מדינת העולם השלישי בתרבות הדמוקרטית שלנו, אז מכל מקום זה מה שגורם שאנחנו נראים ככה וסובלים ככה. אם היו כולם מתחנכים לעבודת השם ועושים את רצון השם, אז הקדוש ברוך הוא היה מהפך כערה על פיה. הרי גם במצרים, אתה נתת דוגמה שבמצרים, אם אולי השם לא היה מייסר אותם בעצם, כן. הרי הרבה נשארו שם, כל הבעלי ממונות וכל האלה שהיו של פרעה, כל השרים שלו, שגם ביניהם היו יהודים, היועצים שלו, שהיו בדרגות גבוהות, הם נשארו שם. בעצם מי שיצא זה אלה שסבלו. זאת אומרת, השם מייסר אותנו בעצם, שנצעק רק לו, נכון, שלדע שרק הוא יושע אותנו. נכון. אז יש לו מטרה. לכן אני מודיע לך שיהיה צרות, ואנחנו נשאר, אני אתן דרשות, ואתם תלבשו מסכות. אין לנו כלים להתמודד עם הצרות האלה. יש לנו, הכוח שלנו אדיר, אנחנו יכולים לפנות לשם ולהפך גזרות בין רגע. אבל אנחנו צריכים להיות כוח. אם נהיה כוח שמאמין, שדבק במצוות, שמוסר את נפשו למצוות, שעוזר לאחרים, שמפיץ את התורה, שדואג שאנשים יתקרבו לאביהם שבשמיים, כוחנו גדול ואדיר. מה את חושבת? שעם כל הצרות שאנחנו סובלים, הניסים הגלויים שאנחנו רואים כל יום, נופלים 3 טילים, לא פוגעים באף אחד, נופלים 100 טילים, לא פוגעים באף אחד, נופלים 5,000 טילים, פוגעים ב10 רק. מה זה? זאת אומרת, עם כל זה שאנחנו לא בסדר, ומראים לנו, ומעוטטים לנו מן השמיים, ומראים שאנחנו חשופים בצריח, עדיין אנחנו חיים פה בנס. כי אם יש פה 100 מיליונים טבעת חנק על רצועה קטנה שמשיקה לים, אם יתקדמו כל הערבים רגלי, יחליטו צעדה עד הים, ככה הם מחכים אותנו רק בהליכה. אז איך זה שאנחנו מתקיימים בתוך מקום כזה, כולו לוהט? ואת רואה מכל מקום עכשיו טילים, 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 טילים. ביום לחיזבאללה יש טילים שמגיעים למרכז הארץ. זאת אומרת, הם לאן ראית, הם יורים מאות, בלי שום בעיה. תארי לך טיל אחד רק נופל בחיפה ומפוצץ שם את כל הגז. כל חיפה נשרפת. נו. אני רק רוצה להגיד שאמרו שבזכות הנשים סתקניות שבמצרים שנגלו... אפשר לעמוד בבקשה, תודה. אנחנו צריכות להתחזק, אנחנו הנשים פה במעמד הזה צריכות להתחזק, לא לשנות את שמנו ולא לשוננו ולא את מרבושנו, כל מה שעשינו במצרים להתחזק במצוות, כולנו פה, כולנו פה, כל הנשים, בזכותנו הנגאל עוד בדור הזה שלנו, בקרוב בקרוב, אמן. אמן, חזק וברוך. היא צודקת, בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל, או בזכות נשים צדקניות עתידים נגאל. אתם יודעים, הנשים, יש בעיה איתם. הם לצערנו הרב, לא הולכות כל כך בצניעות, והן חוטאות ומחטיאות את הרבים. וזה אחת מהבעיות הכי חמורות שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד קנאי להם. דהיינו, הקדוש ברוך הוא שונא עריות.
ואם חלילה יש דברים כאלה או כאלה שגורמים לזה, לכן לוקים גם במחלות קשות ביותר, וגם יש הרבה החטאת הרבים. אז במקום לעשות זיכוי הרבים, נהיה חטא הרבים, זה לא טוב. ואז זה משליך על הכלל, כי אנחנו נידונים ככלל. מכל מקום צריך לדעת שכמה שכל אחד יתקן בעצמו ויתקן את האחרים איתו, ככה ייטב לנו כולנו. ישראל בן עירית, שמחה רפואה שלמה, דחוף. כן. שאלה, תן לו בבקשה. ערב טוב כבוד הרב. ערב טוב ומבורך. הזכרת הרבה פעמים את המשפט ושהמכון די מחבלה לא התקיים. האמת שדי אפשר לראות את זה, ממש אחד לאחד. רואים שהכל זה ממש דיבורים באלמה, ואולמרט כבר חילק, הוא כבר חילק את המדינה, זאת אומרת, יש מדינה פלסטינית ומדינה שתי מדינות בארץ הזאת. השאלה שלי היא לגבי שטחים. אני רוצה לדעת מבחינת התורה, לצערנו יש... פוקוס, כן. לצערנו יש בינינו, בתוכנו, מחלוקת מאוד מאוד חזקה לגבי שטחים. כן. האם מותר למסור או האם אסור למסור? מדברים על פיקוח נפש שדוחה שטחים. אני אישית מאמין שפיקוח נפש הוא נגזרת של מסירת שטחים. זאת אומרת, אתה מוסר שטחים ואתה פשוט מביא על עצמך כליה, אנחנו בתור עם. בוא תקשיב. אני רוצה לדעת מבחינת התורה, מה התורה אומרת? גדולי ישראל סוברים שאם אתה נותן תמורת שלום אמיתי שטח מסוים, אין בזה שום בעיה. אם זה תמורת חרטה ברטה, דיבורים עם אבו מאזן וקשקושים בטלוויזיה ופרסי נובל, על זה ודאי שלא נותנים כלום. ואם הם לא מגלים נכונות לעשות אפילו את ההתחלה של כל הסכם שהם רק התחילו, אז אין על מה לדבר. זה שנותנים ונותנים ונותנים, אמרתי, זה רק להאריך את הזמן לשבת על הכיסא. לא היה ראש ממשלה בתקופות האחרונות שלא חשב רק על עצמו. רק על עצמו. לא עלינו. אתה מבין? יש כאלה שכבר ממוחזרים פעם שנייה. יש כאלה רוצים כבר פעם שלישית. אבל לא ראינו מהם שום ישועה חוץ מהחשבון והאינטרס האישי שלהם בכאילו של המפלגה שלהם. אין מנהיג אמיתי שאכפת לו מהעם. אתה מבין מה זה? אתה מבין דבר כזה? את זה אני יודע. זה ברור. זאת אומרת, זה רואים את זה לאורך 20 השנים האחרונות. נו, אז מה? אז מה אתה רוצה שיהיה? מה אני רוצה שיהיה? על פי התורה לשאלתך, אם יגידו אומות העולם, זהו, מניחים את הנשק. שורפים את הנשק, אין נשק. וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, כמו שכתוב באום בכניסה. אם אנחנו נעשה בבקשה, בוא נשים. בבקשה, מה מגיע לך, אתה רוצה בינתיים? אני לא מפחד לתת לך. זה בלב הכי זמני. כשיבוא מיד מלך המשיח, אנחנו לא נהיה בגבולות האלה, אלא עד הפרט והחידקל. הבנת? אז מה בוער לי? מה בוער לי? צריך לתת להם כמה מטרים? ניתן, אבל בתנאי לא הורגים יותר יהודים. נגמר. אין מלחמה. יש מספיק מקום. אנחנו לא כבר סינים. שנייה סינים יהיה בעיה. אנחנו בינתיים רק עם דליל, 13 מיליון בכל העולם כרגע שידועים. 13 מיליון. פה יושבים 6-7. זה כל הסיפור. אז זה בתנאי בעצם חזון אחרית הימים, רק בתנאי של חזון אחרית הימים. אנחנו בסוף מותק גם בלי זה. זה שיש מנהיגים כאלה זה מראה שאנחנו, אתה מבין, בשבר האחרון נגמר. כתוב מלכות תהפך למינות. פירושו מלכות תהפך למינות, זה אומר שהמלכות בהתחלה לא תראה כמו כופרים, אבל היא תהפך לכפירה. כמה שאפשר לצמצם ביהדות, מצמצמים. במקום הפוך, כמה שיותר להוסיף יהדות, כמה שהמדינה תהיה יותר יהודית, אז יהיה לך גם לגיטימציה לטעון ולבקש. אף אחד מראשי הממשלות לא טען, ארץ ישראל שייכת לעם היהודי לפי התנ"ך. בן גורגור כבר אמר יותר טוב, הלך לאום עם התנ"ך ואמר שארץ ישראל שייכת לעם היהודי. אבל אף אחד מאלה לא אומר, הם אומרים זה שלנו, וקוראים זה כיבוש, וקוראים ביבוש ובוש.
אין פה כלום, אין פה מי שיטען אפילו, אפילו על ירושלים למדה, כלום, כלום. זה כאילו סתמו להם, אתה מבין את הכל, סתמו להם את המערכות. מסקנה זה רק ללכת לפי חוקי התורה. רק, אין משהו שישמור עליהם ויגן עליהם, ואין לנו זכות, רק התורה הקדושה. כן. כן. שם יש חבר'ה, באמצע. ערב טוב כבוד הרב, קודם כל תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה, על כל ההרצאות שאתה מעביר וכל שאר הפעולות. אני באופן אישי מתחזק מההרצאות שלך ושוב עם כוח רב ועד הרב. פוקוס, כן. כבוד הרב, יש לי שתי שאלות. א', כן. אני גר במושב, ברור כי יש לי מניין יחיד, מניין פועלים, שכאשר בשעה 5:30 כבר מתחילים ברוך שאמר, וזה בכלל לפני זמן הנחת תפילין. מה כבוד הרב מציע, שאני אתפלל איתם או שאני אתפלל יחיד בבית? שאלה שנייה. לא הבנתי, מניין פועלים מתי? אחרי עמוד השחר. 5:30 כבר ברוך שאמר. אחרי עמוד השחר. לא יודע, 5:30, זה נראה לי זה מוקדם מדי. לפי הזמנים. כי ברבע לשש כבר זה זמן הנחת תפילין. 5:15? לא, 5:45, בדקתי, זה זמן הנחת תפילין. בין כבר ב-5:30 כבר אומרים ברוך שאמר, וכבר ממשיכים מעלה בתפילה. הבנתי, אז אתה לא יכול להתפלל בשעה כזאת. אני לא יכול, אז אני כבר להתפלל יחיד בבית. מתי, באיזה שעה? לא יודע, כמו שש, לא יודע. שואל אותך שאלה, ואיפה אתה גר? במושב. איזה המושב? מושב שתולים. ומה המרחק לבית כנסת הקרוב האחר? בעיר אשדוד. כמה זה מרחק? מרחק של איזה 15 דקות. יש לך אוטו? בשעות האלו אין לי אוטו. מה פירוש? באיזה שעה אתה מקבל אוטו? 6:30. 6:30? כן. אז ב-6:30 תיסע עם האוטו לבית כנסת. בסדר, אוקיי. כבר שאלתי אם אני יכול להתפלל איתם, זה הכל. טוב, שאלה שנייה. לא, אתה שאלת גם יחיד, אז אמרתי לא, תלך לציבור. בסדר, אין מה. שאלה שנייה, אני כבר נמצא בתהליך התחזקות כבר כמעט שנה ברוך השם. כן. וזה התחיל בצבא. וחלמתי שאני אסיים את הצבא, אני אכנס לישיבה. ועכשיו אצל הרב מבלבל אותי מחשבות על פרנסה. למרות שאני יודע שהשם זה מפרנס לכל, אך אני לא מאמין בזה 100%. וגם ההורים שלי חוששים מה יהיה. וגם ההורים חוששים על הפרנסה שאני אכנס לישיבה. אם כבוד הרב יכול לחזק אותי בנושא, ואם אפשר ברכה לחזרה בתשובה לשם שמיים. אתה רוצה ללכת לישיבה? כן, רוצה ללכת לישיבה. ומי לא רוצה? ההורים? ההורים רוצים, אבל חוששים על הפרנסה. אני לא חושש לפרנסה. אני יודע שאתה לא חושש, אבל הם חוששים. הם, אבל אני לא חושש. אני יודע שאתה לא חושש, בגלל זה אמרתי לך שאתה תחזק אותי. אז אני אומר לך, אל תחשוש, תלך לישיבה, תבנה בית נאמן בישראל בהצלחה, ולא יחסר לך כל. ואם כבוד הרב אתה יכול לברך אותי לחזר בתשובה לשם שמיים, ושתענה אמן, זה מאוד חשוב לי. תזכה לשוב בתשובה שלמה ואמיתית מהרה, אמן. אמן. תהיה בריא. כן. מוחאים כפיים ואף אחד לא רואה אותם. איפה הם? כן, שמה בסוף. הבנת דרור? כן. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. אני בניגוד לבחור שדיבר פה, אני חוזר בתשובה מזה כשנה וחצי. שבת, תפילין, השתדלויות שאני יכול לעשות. לא חסר לי בלי עיני רק כלום, לא פרנסה, לא שום דבר. כן. הבעיה היחידה שאני, בעצם הבעיה שלי זה שיש לי אמונה, יש לי הכל, אבל האמונה היא לא מספיקה כי אני לא יודע בעצם. מה השאלה? לא, זה לא השאלה, זה אני מאמין בקדוש ברוך הוא, יודע שיש, יודע שהוא נותן לי את הפרנסה שלי, את הכסף שיש לי, את כל מה, לא חסר לי בעיני רק כלום חוץ מאישה. אבל אבל אני לא, אין לי את ה... את החיזוק, את האמונה, את כל מה שיש לי מסביב, מעבר לזה.
אתה אומר שאתה חוזר בתשובה, כמה זמן? שנה וחצי. יש עליך כיפה בראש? כן. איפה הצטובר? מה זה? נמצאת, נמצאת. זה כמו המטבע של השני שקל החדש. איפה אתה גר פה, בנס ציונה? לא, אני גר ברחובות. ברחובות? תראה, אתה רוצה ללכת להתחזק אולי איזה שבוע, שבועיים, בישיבה ככה לטעום מקרוב? אני עצמאי, זה בעיה. הפוך, מי שעצמאי יכול לקום וללכת. במה אתה עובד? מה זה משנה? משהו שלא הולך, ספר בטח, לא? לא, לא. מה? מה משנה? לא חשוב. אני רוצה לבוא לקנות. מה אתה מוכר? יש לך גינה? גינה? כן. אתה ממזמרים. אז עכשיו בכלל אין בעיה, זה שנת שמיטה, איך אתה עושה? לא, עושים לא מקלטרים, לא שוטלים, אבל עושים כל מה שמעבר. הבנתי, אז תשמע, אולי אתה תשבות גם כן. לא רק האדמה. אתה תביא לי כסף? אני? כן, תן לי, אין לי בעיה. אתה יודע מה, לשבועיים אני מוכן לתת לך. אתה מוכן ללכת לישיבה? אני לא חושב ששבועיים יספיקו לך בשביל להביא לי מה שאני מכניס. אוי ואבוי. אם אתה מרוויח כל כך הרבה, זה לא מקנטרין ומקמפרין. זה עושים עבודה. אבל מכל מקום אני חושב שכדאי לך שבועיים ללכת לטעום, כי את החיים לא תרוויח עוד פעם. אתה צעיר, לפני שתישא אישה חשוב שתדע מה הכיוון שאתה רוצה, ובשביל למצוא אישה טובה מבית טוב וששומרת תורה ומצוות, אם זה מה שאתה רוצה, אז כמובן אם ההשקפה שלך תהיה בהתאם תקבל. אבל אם אתה תהיה עובד בשמיטה, אתה יכול לקחת. אני לא עובד שמיטה, יש דברים שלא עושים. אתה עושה רק מה שמותר, אתה יודע את ההלכות? יש לי ספר. אתה עובד לפי הספר. יפה. מכל מקום, מה שאני מציע לך, בשביל להתחזק, זה חייב ללכת בשביל לטעום. זה אחד. דבר שני, אני מאמין שאתה מחזיק פועלים, כי אם אתה מרוויח הרבה, זה לא באופן שאתה... פועל. פועל. אם פועל אחד, אתה יודע לעשות הרבה כסף, תביא עוד אחד, תלך לשבועיים. את העבודות אתה לוקח, נכון? והפועל עושה אותן. אז מה הבעיה? לא, אני גם עובד, גם עושה. זה לא העניין. אין זה, כל מה שקורה, הכל מסביב. אני מזכיר דירה, אני גר עם... אין בעיה, אתה תבוא, תגיד להם מה לעשות, ותסע לישיבה, תחזור אפילו אחרי הצהריים. זה לא הבעיה של הישיבה. אני בא לסוע לישיבה, לשבת שבוע, שבועיים. אבל מה יהיה הלאה? רק שבוע, שבועיים. הייתי שבוע, שבועיים. מה הלאה? איפה היית? לא, אני אומר בתיאוריה, הייתי שבוע, שבועיים. מה יהיה הלאה? מה אני אעשה את זה הלאה? הרי שאתה תהיה בתיאוריה, אתה תעבור טסט. עכשיו אני מסביר. תודה רבה. רגע, מה תודה רבה? אני רוצה לעזור לך. אתה תלך שבוע, שבועיים, ואני מבטיח לך שאחרי זה, אם אני שולח אותך לאן שאני אומר, אתה תסתכל על החיים אחרת. תוכל לנהל את העסק על פי ההלכה, ולא תצטרך לעבוד הרבה. היה יהודי שנתתי לו עצה דומה, והבן אדם הזה היום מפעיל בשלט רחוק את כל העסקים שלו, ולא עסק אחד ולא גינה. מולים, אתה יודע מה זה מולים? קניונים אצלנו זה נקרא קניון, בארצות הברית זה נקרא מול. יש לו 20 מולים שהוא מוכר בפנים, אתה מבין, מוצרי ים המלח. והבן אדם יושב במונסי בישיבה, ועם טלפון בין הפסקה להפסקה הוא נותן הוראות, ועשרות עובדים מנהלים לו את הכל בשלט רחוק. יש לו ברכה במעשה ידיו. אחרי שבועיים אצלך, אתה אומר. אחרי שבועיים לא אצלי בישיבה, איפה שאני אגיד לך בירושלים, אתה תהיה, ואני מוכן למד לך אישית איך להפעיל את זה, שלא תצטרך אפילו להיות, חוץ מלבקר קצת, להשגיח עליהם שהם באמת עושים את העבודה נאמנה. אני מודה לך, תודה. מוכן? מוכן. טוב, תיקח ממנו את הפרטים ואנחנו ניצור אותך קשר. יופי. כן, מי השני שהולך לישיבה? תן לגברת פה. ערב טוב, כבוד הרב.
ערב טוב, פוקו. יש לנו בבית, היה לנו בבית DVD. מה יש? DVD. לראות סרטים של הרב אמנון יצחק. DVD. DVD. Yes. והילדים שלי, יש לי שלושה בחורים שהם רואים את הסרטים, מתחזקים, ואחרי זה מביאים סרטי קולנוע. והם ככה, מהטוב ללא טוב, מהטוב ללא טוב, והם מבולבלים. ואנחנו לא יודעים אם להמשיך להחזיק את המכשיר בבית. בני כמה הם? 1, 17, 18 ו-19. וכשהם רואים את השיעורים שלך, שומעים, הם מאוד מאוד מתחזקים, ואחר כך הם נגררים אחרי חברים ורואים סרטים. ואני שואלת אותה, מה יהיה בסוף? מתי תחזרו בתשובה? מתי תיכנסו לישיבות? אז יש לי בן שכבר עומדים לקחת אותו לצבא, והוא אומר שהוא רוצה ללכת לישיבה, הוא רוצה לחזור בתשובה, הוא רוצה, והוא לא עושה כלום. הוא תפוס, הם תפוסים. הם רוצים, יש להם את ההבנה, יש להם את התודעה, הם ראו את הסרטים שלך, אבל אחרי זה הם רואים סרטי קולנוע, וחברים לוקחים אותם, הם כל הזמן בגדר של רוצים, אבל מעשים אפס. שלושתם הם חברים בינם לבין עצמם? מאוד, כן, מאוד. אז למה הם צריכים חברים? יש להם חברים שגוררים אותם. הבנתי, אבל למה הם צריכים? אם השלושה אחים מסתדרים ביחד, למה הם צריכים חברים? זהו, זה מה שקורה להם. שהם חברים מבחוץ, לוקחים אותם לסרטים. אולי שהם יביאו אותם שיראו את הסרטים שלי, ואז הם לא יגררו אותם. נכון, אבל כשהם לבד, אז הם רואים את הסרטים הטובים. וכשחברים באים... שמעתי, שיביאו את החברים שלראות שלי, שיגידו שאלה שהם של הסרטים, הם נתנו לחברים אחרים, אין להם כרגע רק את הסרטים שלי. לא, זהו, אז הם טבועים בשניהם. את קנית להם אותם, הם קנו לבד? ודאי שלבד. את נותנת להם כסף? יש להם כסף. מאיפה יש להם? הם עובדים. עובדים? כן. אבל יש להם את תודעה, והם שומעים... ושל מי ה-DVD? אני קניתי להם כדי שהם יראו את הסרטים שלך, את השיעורים שלך. אז תגידי להם שה-DVD דתי. אם לא, תקחי אותו. האמת שלקחתי אותו כבר, זרקתי אותו. ואיך הם לא קנו? איך הם לא קנו לבד? הם לא קנו, אנחנו לא מרשים להם להכניס, אבל הם... היה יותר קל לא להרשות להכניס סרטים, ולהשאיר את ה-DVD, השאירו את הסרטים שלי. זה המציאות שאנחנו... אבל אני רואה שהמצב טוב, הם עדיין שומעים לכם קצת. כן, הם מכבדים את האבא, כי האבא עכשיו מאוד מאוד רציני בלימוד תורה. טוב, אז אני פונה אליהם עכשיו מעל פני המסך פה. כן. ותראי להם את זה מחר באינטרנט, ואני אומר להם, ילדים יקרים ונחמדים, אני מבקש מכם שתזכו לשוב בתשובה, והשם יצליח דרככם, ותסלקו מעליכם את הסרטים המקולקלים, ותמשכו את החברים אחריכם, ואל תמשכו אחריהם, ותזכו לחיי העולם הבא, אמן. אמן, אבל הרב, תזכיר את השמות שלהם. לא צריך, הם רואים אותי. אבל בכל זאת, אלעזר משה בן רחל אלעזר משה ו... אלקנה בן רחל אלקנה בן רחל ו... אלקנה בן רחל ויהושע בן רחל יהושע בני רחל יזכו לשוב בתשובה שלמה מהרה. עכשיו יש לי פה אחות שהיא רוצה לנדב 500 שקל לכל הציציות שאתה תעביר היום. יפה מאוד, אשריה. שיברכו אותה. אני אברך, מה שמה? אסתר אורנה בת רוזה. אסתר אורנה בת רוזה, תזכה לרפואה שלמה והחלמה מהירה מהרה. אמן. רב, היא צדיקה גמורה. מאמין לך. ו-20 שנה אני מתחננת אליה שתשים כיסוי ראש וקשה לה לשים. אז היא לא גמורה, היא צדיקה אולי, אבל לא גמורה. אני רוצה שתברך אותה. אני אתן לה עכשיו, הנה, בבקשה. כך, תעביר לה. אל תפחדי, תשימי, זה יפה, זה קטר.
בעזרת השם זה ילך לרפואה ולישועה. שהחיינו, תשימי לה את זה על הראש. לא לריב, לא ללכת מכות. רק תשימי ככה בשביל ההרגשה, נו. מה? יכולה לשים אפילו לחמש דקות? כן, אמרתי שתשים רק עכשיו בשביל ההרגשה אפילו. שמעתי. אני לא כמו הממשלה, לא שומעים, אני שומע. מה, גם את לא רוצה לשים על הראש? את רוצה רפואה הרי, לא? מגיע לה מחיאות כפיים, יאללה. מי רוצה עוד לשאול שאלה? אתה רוצה לשאול שאלה פה בשורה הראשונה? בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל זה כבוד מאוד גדול בשבילי, בשביל הקהל לדעתי פה. אני אישית מפתח תקווה, אבל אני מתאר לעצמי ש... אתה בא מפתח תקווה? כן. כן. ובאמת אני שנה בערך חוזר בתשובה, ורק ממך אני שואב את כל המידע כיף, כיף לתת. אין פוקוס עליך, אתה יודע? כן. אני יוצא שרוף בתמונות בטח. כן, נו. אתה יכול לראות את עצמך, הנה פה. טרגדיה פעמיים. כן. בקיצור, זה נותן הרגשה של ביטחון, באמת, לענות לאנשים דרך הדוגמאות שאתה נותן, אבל לא רציתי לגוע בזה. אז בצד הזה באמת ישר כוח. אין פוקוס, כן. ויש לי כמה נקודות שאני רוצה באמת לשאול אותך, וזה די יעזור לי. אחד, יש לי שאלה. אני מדמה את העם שלנו כאדם, כילד שהתבגר ונהיה זקן עם השנים, שהוא פשוט, הגדילה שלו התחילה הפוכה. הוא היה קטן והיה בעצם חכם, האנשים הקדומים. משה רבנו היה גאון עצום, ודוד המלך ואברהם אבינו, ומבחינת המכשולים שלהם, הם לא היו כאלה קשים כמו שלנו היום, עם כל הטומאה והפריצות וכל הבעיה. הם לפי איך שהאינטליגנציה הולכת, אנחנו פוחתים ונעשים פחות חכמים מבחינה אינטליגנטית, והמכשולים רק מתווספים. אז בעצם הם היו חכמים יותר, פחות קשה להם מבחינת הניסיונות. אנחנו פחות חכמים, והניסיונות רק הולכים וגדלים. אני לא רואה את הגרף הזה הולך לטובתנו בקטע של הישועה, עם כל הכבוד. שורה אחרונה, מה אתה רוצה להגיד? שזה... הסיכויים רק הולכים ופוחתים מבחינת... שמה? לגבי מה? לגבינו לפחות. לגבינו שמה? שהישועה תתרחק מבחינת... אנחנו אמורים להתחזק. שתתרחק או שתתקרב? שתתרחק, כי אנחנו צריכים להתחזק, אין ספק. הפוך, כתוב כי החושך יכסה ארץ בערפי לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. דווקא מתוך החשיכה, כי נפלתי קמתי, כי יושב בחושך השם אור לי. דווקא כמה שאנחנו יורדים יותר ומצטמצמים, ככה הסיכוי שלנו יותר גדול, אתה מבין? לזכות לאור הגדול. וזה ברור שככה יהיה, כי ככל דור שעובר, אז אנחנו הולכים ומצטמצמים, כמו ששמים סנס בתי, בהתחלה הוא חזק, מעבירים לו עוד כוס, זה פחות, ועוד כוס עד שזה נהיה כמעט לבן. ככה זה. ככל שמתרחקים מהמקור, מהאדם הראשון, זה הולך ומצטמצם. הוא היה הכי קרוב לשם, הוא היה ראשון, אחריו זה כבר שכפולים, אחד אחרי השני, והכל יורד. אז אם אנחנו חושבים שאנחנו בעלי אינטליגנציה וממציאים וכל מיני דברים, אז אנחנו המיני של המיני של המיקרו של המיקרו של המיקרו שנשאר, תאר לך מי היו אלה שלפנינו. מסכים איתך בקטע הזה, כי באמת במאה השנה האחרונה הטכנולוגיה מתקדמת,
יכול להיות שבאמת לטובתנו, השם עוזר לנו מבחינת טכנולוגיה, להקל לנו בדברים האלה. אתה יודע למה? בשביל שנוכל להאיץ את הגאולה יותר מהר, ועכשיו אני מדבר, אני אמנם פה בנס ציונה, ויש מאות יהודים, אבל באינטרנט צופים בנו כרגע אלפים. ומחר יוכלו לצפות, וגם מהערב, בסוף הערב, תוכלו לראות את עצמכם בשידור חוזר, וזה ככה, עכשיו נשאר לנצח שמה, ושידורים חוזרים. אם הייתה הטכנולוגיה של פעם, אז אני הייתי צריך על חמור, אתה מבין, ללכת מעיר לעיר, בעוד 3 ימים הייתי מגיע לנס ציונה, והביתה בעוד 4 ימים. הבנת? אז הקדוש הוא עוזר שהגאולה תבוא מהר, אז הוא עשה שהכל יהיה מהר. תודה רבה על השאלה הראשונה. עוד שאלה, בגלל שאמרתי שאני חוזר בתשובה שנה, אני מאוד אוהב טבע, מאוד אוהב את כל התוכניות כמו הרבה אנשים. כשהייתי צעיר, הייתי קורא הרבה אנציקלופדיות ומתחבר, אני שוב פעם, כבר שאלו אותך את זה על נושא החיות הקדומות, על דינוזאורים. מרוב שכבר למדתי כל הזמן אנציקלופדיות, זה כבר נטמע בי ההבנה השכלית שבאמת היו יצורים כאלה, ומבחינת השרידים והשלדים שרואים, אני לא רואה איזושהי אפשרות שאפשר להכחיש אותם. אתה אומר, נתת דוגמה על הראם שהיה פעם. עזוב את זה, בוא נגיד okay, שיש, עזוב. בוא נגיד שהיו, אז מה יש? מה זאת אומרת? נגיד שהיו, בוא בשבילך אנחנו נגיד שהיו. לא, אני... היו, אז מה? Okay, אין שום בעיה, אבל היו, אני, היו. אני רוצה להרגיש בטוח. בתורה שלי, ביהדות שלי. איפה מה? התורה מכחישה או אומרת שכן או שלא? לא, אז אם היו חיות כאלה שאי אפשר להתעלם מהם. למה אי אפשר להתעלם מהם? כי אני מחפש אותם בתנ"ך, ואני לא מוצא דוגמאות. כי אני אולי... את אמא של אברהם אתה מוצא בתנ"ך? מה? סליחה? את אמא של אברהם אתה מוצא בתנ"ך? לא. אז לא הייתה לו אמא? הבנת עיוני? אתה מכחיש את הדינוזאורים? מה אכפת לך בשבילך? לא. בסדר, ועוד שאלה אחרונה, אני תורך ציבור, אני לא אגזול מאחרים. אני אוהב לעשות את המשחקי מילים, כמו שמשה ענב מאוד, אתה אוהב, משה אברהם דוד, אז יצא לי כל פעם לחפש מילים ולמצוא את ההפכים שלהם. בטח מצאת משהו עליי. על היצחק, אני מצאר לעצמי שזה צדיק איכשהו פחות או יותר. אז לא משחקי מילים. זה באמצע רק, באמצע. כן, מה צדיק, בעקוף. כן, זה ישרים. צדיקים, חסידים, קדושים. אמן. זה בתפילה, בנשמת כל חי. זה לא אני השם. אז מה שבאתי להגיד, שאם רוצים הוכחה חותכת לזה שהאסלאם, אם המוסלמים לא יהיה לנו שלום איתם, אני פשוט לקחתי את המילה אסלאם, וחתכתי אותה פחות או יותר לחצי, וזה אי סלאם, שלום, אי שלום, אני לא מוצא שלום. זה פשוט ככה, אני יצאתי ורציתי לשאול אותך אם יש בזה דבר או שזה סתם, זהו. גם אם היו קוראים להם חיזבאללה לא יהיה שלום. מכל מקום לא יהיה שלום. טוב, תודה רבה על הזמן שהתגשת לי. תהיה בריא, תהיה בריא. יש לך שאלה? לא, אני לא רואה שזה שאלה, אני רואה שיש אחרי השאלה משהו אחר. אז עוד מעד, לא, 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 עוד מעד, עוד מעד. שמה בסוף, לך, תן לו שמה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב ומורך. יש שאלה שמטרידה אותי די הרבה זמן. לגבי כל המפלגות הדתיות, דיברת על השלטון, למה לא כל המפלגות הדתיות מתאגדות כולן יחד? וכגוף אחד... קוראים להם מפלגות, משום פילוג. בסדר, אבל עדיין, האינטרסים של כולם הם שווים. לא שווים. למה לא? ככה, כל אחד רוצה משהו אחר. מה, זה גרוע מאוד? נכון. טוב. אז זו התשובה שיש לך. מה אתה רוצה, שאני אשקר? לא. אבל עם כוח ההשפעה שלך וכל שאר הרבנים... שלי? אני לא שייך למפלגה. לא, אז תקח בחשבון של כל המפלגות בסופו של דבר רוצים שמדינת ישראל תהיה מדינה יהודית. ואם כולם היו יד אחת, כן. אז היינו מגיעים לשלטון. אני מציע לכם להיות באצטדיון רמת גן, אני הולך להפתיע שם בגדול, כדאי לכם להגיע. יהיה שם משהו, חבל על הזמן. חבל על הזמן מה שהולך להיות שם, 42 אלף איש, בלגן בלגן אני אומר לכם. אז אין תשובה. אתם תראו מה יהיה שם, אני לא מגלה,
אבל יהיה יא חביבי, וואי וואי וואי, מיליון איש יצפו בזה רק באינטרנט. מה לא מפרסמים? או, תן לה, תן לה רגע, יש לה תרעומת, אני רואה. תן לה, תן לה, תן לה. אני יודע, אבל תכף, תן לה, תן לה. איפה אתה? בוא הנה, בוא, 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 עוד. הנה. לא, לא, אל תעמדי, שבי. אותי מכעיס, ובאמת אני רוצה לציין את זה, שלא מזכירים את כבוד הרב, וזה כל כך בולט. הם עושים, יש להם נראה לי יד, כל העיתונים החרדים האלה, שקוראים לעצמם עיתונים חרדים, שהם לא פרסמו, היינו בירושלים אז, במצעד שאתה עשית שם. מצעד הענבה. הענבה, שמיליון איש קראו, המון אנשים ראו את זה, כמו שאתה אומר, באינטרנט, והיו שם אלפים שאמרו שמע ישראל וקידשו שם שמיים, ועשית את זה דבר כל כך יפה וגדול, ואף אחד לא הזכיר את זה. לא פרסמו את זה בשום עיתון, בשום מקום. זה פשוט, אני לא יודעת מה להגיד, זה גורם. תראי, זה לא היה אירוע בקנה מידה גדול. הם מפרסמים דברים גדולים כמו הכנסת ספר תורה בצפת, שהשתתפו 20 איש עם תמונות ודברים כאלה, כי על זה הם מקבלים כסף. לפרסם, הם מקבלים כסף. עכשיו להגיד יהדות נטו, אם זה לא משלנו, מהחוג שלנו, זה לא שייך אלינו, למה להגיד? זה ממש מטריד אותי. זה מה שהוא שאל על המפלגות, וזה מה שעניתי. כל אחד יש לו את האינטרס שלו, ואין אינטרס לצערנו הרב, אינטרס משותף, זה הקדוש ברוך הוא. זה הבעיה. אני אמרתי שאם יש משיח פה, ואומרים שלא אומרים בפני אדם, אמרתי שזה המשיח, שזה אתה. לא, לא, אל תגידי ככה. איש של אמת. לא, אל תגידי. לא המשיח, בסדר. אל תגידי ככה. שופר משיח. אני אסביר למה אל תגידי ככה. כי המשיח צריך לבוא על חמור, ואני חושב שיהיה לי קשה להתרגל לזה. כן. יש לך שאלה? בבקשה, תני לה. לא, אין אפשרות בלי מיקרופון. יש לי שאלה מאוד חשובה. כן. יש לי בן בן 18. מיקרופון, פוקוס, כן. יש לי בן בן 18 שהחליט, כן, די, שם על השם שלו. סתם? סתם, הוא חושב שאנחנו, מישהו פתח באותיות, הוא אומר שאנחנו לא מתאים, כל זמן רבים. אז הוא חושב שאנחנו לא מתאימים לפי השמות, אז הוא הוסיף שם. אין דבר כזה, מה זה הדיבורים האלה? אז אני אמרתי, ניחא, הוסיף שם על השם שלו, אבל מה הוא עשה? הוא הוסיף שם חדש שהוא הראשון, והשם שלו האמיתי שהוא נולד אחריו. הוא לא צריך להוסיף שום דבר, ונכון שלא השתנה המצב? לא השתנה. אמרתי, אבל זהו. אבל הוא עשה את זה. אז שיחזיר, לא חשוב. הוא לא רוצה, זה הבעיה, אני פוחדת שיקרה לו חס וחלילה משהו. לא יקרה לו שום דבר, מזה לא יקרה לו כלום. סתם הוא... השינה במשרד הפנים כבר... סתם הוא צריך לענות על כל שאלה פעמיים. איך קוראים לך במקום משה? משה דוד. אבל נניח, השם שלו אמיתי נתנאל, עכשיו הוא הוסיף ניר נתנאל. זאת אומרת, לא נתנאל ניר, ניר, כאילו הוא נולד ניר, ואני לא גם רוצה שאני אקרא לו ניר, אני לא אקרא לו. לא, את לא תקראי לו בשום אופן. אבל לא אקרא לו שום דבר, סליחה. את קורא לו נתי? לא, אף פעם לא. תמיד שם מלא? כן, נתנאל. נתנאל זה השם המקורי, זה השם החשוב. אם הוא שינה במשרד הפנים, עכשיו הוא מתגייס. זה לא משנה, שינה במשרד הפנים. לא יקרה לו שום דבר? לא יקרה לו ש כן, הנה בחורצ'יק באמצע שמה, תקום בבקשה, תקום. כן, זה שאלה? אני אתן לך. עזוב, עזוב, דבר. יש לי שתי שמות, אסף ואושרי. שתי או שני? שני. כן. איך עדיף להיקרא? מה פירוש? יש לך כבר שניים. אבל איך מהם עדיף להיקרא? מה פירוש? איך קראו לך? אסף אושרי. זה השם שלך. אבל איך עדיף להיקרא? אחד מהם. הכי טוב לקרוא לך אסף אושרי. אוקיי. כן, יש פה יהודייה יקרה ששעה היא אומרת שהיא מצביעה. שעה וחצי לא פה. כן. רגע, הוא נותן לך מיקרופון. תן לה פה.
שמעתי שאתה אמרת שתמורת שלום אפשר להחזיר, תמורת שלום אמיתי אפשר להחזיר אדמות. לא אמרתי להחזיר, לתת. לתת, לתת. אוקיי, אני פעם ראשונה שאני שומעת את זה. גם הרבי מלובביץ' תמיד אמר לא להחזיר אדמות, ואיך זה מסתדר עם ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לאברהם, יצחק ויעקב, שזה ממשיך עד היום. וגם דבר שני, המציאות מוכיחה שככל שנותנים להם, ההפך, הגאווה עולה והם עושים עוד ועוד, כמו גוש קטיף למשל. אני לא הייתי נותן להם כלום, והסברתי את זה מפורש. רק תמורת שלום אמיתי, ואני גם אמרתי שלא יהיה שלום. עכשיו את שואלת איך זה הייתה הבטחה לאברהם, אבל אחרי הבטחה לאברהם גם גלינו מארצנו, בכלל לא היינו פה במשך מאות בשנים. אז זה לא רק נתנו חלק, לא היינו פה בכלל. וחזרנו רק קצת, ומה לעשות שבינתיים גם הקני והכניזי והקדמוני שהובטחו לאברהם מעולם עדיין לא ניתנו, והם ממתינים לימוד משיח, שיבוא המשיח וייתן. אז מה לעשות שזה המצב? האדמות הן קדושות בין אם אנחנו פה ובין אם אנחנו לא פה, אבל אין מצווה למות על הארץ. רק טרומפלדור אומרים שהוא אמר ככה, וזכרת, הוא קילל ברוסית. אבל מכל מקום צריך להבין, יש שלוש מצוות: יהרג ואל יעבור. זה איסור עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. אבל לא נאמר שיש מצווה להרג על קרקע ארץ ישראל, עם כל הכבוד. ואני אשאל אותך שאלה: אם היו באים אלייך פלסטינים ונכנסים חס ושלום עם נשק ומאיימים עלייך שאם לא תפני את הבית הם יורים בכל התושבים, את נשארת או את יוצאת? ברור של מה? שאת יוצאת. אני לא שומע. מה את אומרת? אני אומרת שזה ברור במקרה כזה. למה לצאת? זה ברור, זה פיקוח נפש. גם זה פיקוח נפש. אבל לא, הם מבטיחים ולא... הם שקרנים, אל תאמיני להם. אז להמשיך להאמין להם? לא, אמרתי לא להאמין להם. נו, בטח שלא להאמין. אמרתי לתת במקום שהם שקרים? אמרתי לא לתת. אמרתי במקום של שלום אמת, לא אני אומר, כל גדולי ישראל אומרים. שלום אמת, בינתיים ניתן להם. מה יש אם ניתן להם בינתיים? ואחרי זה יבוא המשיח ויתן לנו את הכל עד הפרט והחידקל. מה בוער לנו? שימותו עוד יהודים. אתם מסתכלים, תקשיבו, אתם מסתכלים במקרו, תסתכלו במיקרו. אם חס שלום היו אומרים לבן אדם תמורת השלום, תמורת, לא השלום, תמורת אי נתינת קרקע בארץ ישראל, יצטרכו אבל להרוג נגיד 5,000 יהודים. כדאי או לא כדאי? כדאי בשביל שישאר ארץ ישראל כרגע כמו שהיא אצלנו בלתת 5,000 יהודים, כדאי? כדאי או לא כדאי? מה את אומרת? אני שואל אותך. כדאי שלא יהרגו אנשים. אבל לא, זה אומרים לך תנאי, 5,000 או מה את מעטיפה? שואל שאלה, כן או לא, תעני לי. תרים, תרים, כן. ברור שכדאי שאנשים לא יהרגו. אז אם ניתן, נגיד, אם ניתן, לא יהרגו 5,000 אנשים. כדאי לנו יותר או לא? זה מה שאמרתי, לא אמרתי משהו אחר. בתארי לך שהיו אומרים, שהיה מישהו אומר, כדאי גם שימותו 5,000 יהודים, בשביל שישאר לנו עכשיו עוד כמה אלפי קילומטרים, נגיד. אבל אומרים לו, תשמע, אבל מכל 5,000 שלושת הילדים שלך ימותו. אתה מוכן ששלושת הילדים שלך ימותו בשביל זה? מה הוא יגיד? ברור שלא. אם ימותו 5,000 לא שלו, אז הוא אומר כן, אבל אם זה שלו, לא. השם אומר, כל הילדים שלי הם שלי, ואני לא רוצה שהם ימותו בשביל קרקע אפילו המקודשת בארץ ישראל. אלא מאי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש מצב כזה שהוא נקרא שלום אמת, ואני אומר שלא יהיה איתם, כי הם לא מחפשים שלום, מחפשים לה... אני אומר, אשתי בריאה, שאלת מה הדין אומר, שאלו אותי מה ההלכה אומרת, עניתי מה ההלכה אומרת, מה אומרים גדולי ישראל. לא אמרתי מה אני מאמין, אני לא מאמין שיהיה שלום עם אלה שמכריזים שהשלום יהיה כשנשחה בים.
מי שמכריז כזה דבר, אני לא נכנס אותו אפילו למסע ומתן. אחד כזה, אני אומר לו, חרבו דרבה אתה רוצה, אין בעיה, נדבר איתך בשפה שאתה מבין. את מכירה את הסיפור? לא. לא. הסיפור היה ככה. היה אחד ערבי שבא לבנק, בנק דיסקונט, אמר שמה לפקידה גברת, אני רוצה להוציא 5,000 שקל מהחשבון שלי. אמרה לו, אין בעיה, תמלא את הטופס, תחתום. אמרה, אני לא חותם. אמרה לו, אם אתה לא תחתום, אני לא יכול לתת לך, משחרר את הכסף. אומר לה, גברת, הכסף שלי, אני שמתי אותו פה, את לא עושה לי טובה, אני מבקש שאת תתני לי את הכסף. היא אומרת, לא, אין לי בעיה, אבל תחתום. התחיל צעקות, המנהל שאל, מה קורה פה? אמרה, הבן אדם הזה רוצה כסף, ולא רוצה לחתום. אמרת, שלחי אותו אליי. נכנס אצלו, אמר לו, מה הבעיה? אומר לו, אני רוצה להוציא 5,000 שקל שלי. אני רוצה שתנו את הכסף. אומר, בסדר, תחתום. אז הוא אומר לו, אבל זה מה שאני מתווכח איתה כבר. אני לא חותם, אני רוצה את הכסף ולא חותם. יצא המנהל מהכיסא, הסתובב, נתן לו סתירה, השכיב אותו על הרצפה, אמר לו, תחתום, חתם. שאלה אותו הפקידה, למה אצלו חתמת אצלי לא? הוא אומר, הוא הסביר לי. הבנת? הם מבינים את השפה הזאת. הנה, עשו להם סיכול ממוקד עכשיו, שבועיים, תח, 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 נרגעו. מתחבים. מתי הם חזקים? שלא עושים להם כלום, שמדברים איתם פיוס, מדברים איתם זה. הם מבינים את השפה הזאת, הם מבינים את השפה הזאת, הם המציאו אותה, צריך לטפל איתם כמו שהם מדברים. אחד דבר איתך שלום, איך אמר דוד המלך? אני שלום וכי אדבר, המה למלחמה. אנחנו מדברים שלום, הם מדברים מלחמה, איך זה הולך ביחד? לא, הבעיה שלנו שאנחנו למדנו מהם. הם על חרבך תחיה. אנחנו הכל כל יעקב. אנחנו עזבנו את הכל כל יעקב, את התפילות בבתי כנסת, בתי מדרשות, ואנחנו התחלנו לאמץ את הנשק. אנחנו קונים נשק, קונים זה, קונים זה, קונים זה, וחושבים שהם זה ננצח. הנה, יש לנו נשק הכי מתקדם, ואנחנו מנצחים? לא. והם באים בשם השם, אללה אכבר, אללה אכבר, והם מנצחים. עם מה הם באים? עם קפצונים. עם מחרטות. והם מצליחים להטריף את המדינה. ואנחנו עם כל מה שיש לנו, כלום. למה התחלף? הם מזכירים את שם השם, אנחנו מזכירים את הנשק. צריך להיות הפוך. אבל מה לעשות? עד שלא יהיה הנהגה כמו שצריך, אמיתית, ככה אנחנו נסבול. תבואו לאצטדיון רמת גן, תשמעו דברים. כן, יש שם בחור רוצה לשאול שאלה. ערב טוב הרב. כן. רציתי לשאול אותך שאלה, זה בעצם מקרה שקרה לי. אני הייתי לפני שנתיים עצמאי שיפוצניק. כן. ונכנסתי לבית של... פו. כן. נכנסתי לבית של אדם שהיה נראה לי כמו מקובל או משהו, לא יודע מה. אמנם המשכתי לעבוד. טוב. באותו בית הרגשתי הרגשות קצת לא... הרגשות של כאילו מתעסק עם משהו של תומה או משהו. כישופים, אה, אה. לא יודע מה זה בדיוק. כן. יצאתי מאותו בית בהרגשה מוזרה, ומאותו זמן אני כבר שנתיים בתשובה אומנם. פו, כן. ועברתי המון סרטים מאותו זמן. אני מתחזק ורוצה לקבל עליי עול מלכות שמיים בכל מצב, ומה שהרב יגיד לי אני אעשה. אבל בינתיים... אל תחשוש מכלום, תלמד שעתיים כל יום בתענית דיבור תורה במשך 3 חודשים רצוף. לא תפסיק יום אחד מזה,
כולל שבת וחגים, והשם יזכה אותך לכל מה שאתה מבקש. אמן. בהצלחה. תודה רבה. כן, הנה בחור פה באותה שורה בהמשך, תן לו. תקום בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, היי, how are you? אני פעם ראשונה שחזרתי בתשובה, זה מאז שנכבדתי משריפה. בתוך שריפה ענקית שנכבדתי, כל הפנים, כל הגב, כל הידיים, חזרתי בתשובה בפעם הראשונה. ואחר כך חזרתי בשאלה. כן. אחרי שאבא שלי נפטר לפני כמה זמן, לא עבר שנה עדיין, חזרתי בתשובה יותר חזקה ממה שהייתי בפעם הראשונה. גידלתי פאות, הייתי הולך עם ציציות, מניח תפילין כל יום, שומר שבתות, הולך לשיעורי תורה, הכל, ומאז זהו. הפסקתי לחזור בתשובה. יפה, אתה חי בהפסקות, אני רואה. אני לא יודע מה קרה לי מאז. כמה זמן אתה בהפסקה האחרונה? כמה זמן אני כבר לא בתשובה, הרבה זמן, אבל פה מנסים להחזיר אותי בתשובה הרבה נסטיונים, הרבה דתיים באמת, מנסים לחזק אותי הכל, משכנעים אותי לבוא לשיעורי תורה, גמרות והכל, ואני הולך לפעמים מדי פעם. תגיד לי, לא יודעים את זה? מה אתה מרוויח בינתיים שאתה לא בתשובה? האם אתה מרוויח משהו? אני לא מרוויח כלום, לא בתשובה ולא בשאלה. או, אבל בתשובה אתה כן מרוויח. אני לא מרוויח לא בתשובה ולא בשאלה. אתה כן מרוויח. מה אני מרוויח בתשובה? או, שאתה יש לך קופת חיסכון, שכשיום אחד תצא מפה, היא תמתין לך שם. ואם אתה לא תעשה את הקופת חיסכון, יהיה לך קופת גרעון. אני כבר יודע את זה. או, אז בשביל מה לך? כי למדתי תורה. אז למה לך, אתה מבין, להסתבך אחרי 120 שנה שזה עובר צ'יק צ'ק, ואחר כך לא היה מי שיעמוד לימינך. אתה תספר את הסיפור הזה, אתה תקבל כפות, חבל על הזמן. אבל אני לא יודע מה לעשות. אני אגיד לך מה לעשות. לחזור בתשובה. אני לא יכול לחזור בתשובה. למה? אסור? קשה לי. קשה, אז מה, גם לי קשה. זה כבר, אם זה אני חוזר בתשובה, זה כבר פעם שלישית. זה אסור. אבל אני לא יכול לחזור בתשובה. לא שאסור, אני הולך לשיעורי תורה, והולך לגמרות והכל, ולומד בתלמוד תורה. יש לי עצה. והולך לגמרות והכל, שיעורי תורה כל ערב, ואני לא יכול לחזור בתשובה. יש לי עצה, אתה צודק. אתה תקיים את כל המצוות, ותגיד שאתה חוזר בשאלה. תעבוד על יצר הרע. תגיד לו, אתה השתגעת, אני אחזור פעם שלישית, אני לא חוזר. פעם אני שומר שבת, פעם אני לא שומר שבת. אני לא יודע מה קורה לי בזמן האחרון. אני יודע מה קורה לך, פעם אתה שומר, פעם אתה לא שומר. נכון. אני אסביר לך. אתה תעבוד על יצר הרע. אתה תגיד, אני חוזר בשאלה, אבל תקיים את המצוות. אי אפשר, היצר הרע היה יותר חזק מהתורה. לא, הגזמת. אני אומר לך שכן, אני למדתי. מה למדת? איפה למדת? למדתי שהיצר הרע יותר חזק מהתורה. מה אתה אומר? כן? אז זאת אומרת לא יכולים להיות. אתה לא יכול להתגבר על היצר הרע מהר. אני יודע הרבה אנשים שחזרו בתשובה וחזרו אחרי זה בשאלה. ואני מכיר הרבה שנשארו. מכיר הרבה אנשים כאלה. הנה, בוא נראה פה בציבור. כמה חזרו בתשובה שירימו את היד? וחזרו בשאלה אחרי זה. רגע. שירימו את היד גם. תורידו. כמה חזרו פה בשאלה? הנה, רק אחד בסוף. עם כיפה הוא. כן. נו, גם אתה לא חזרת בשאלה, רק חזרת וחזרת וחזרת וחזרת. חזרתי והפסקתי. מה אני אסביר לך, אתה רוצה שיהיה לך גן עדן או לא? זו השאלה. אני רוצה הסבר, לדעת למה הפסקתי לחזור בתשובה מאז. למה? אמרת שיצר הרע חזק. נכון. מה עושים לגבי זה? תתחזק אתה נגדו. אני מתחזק, אני הולך בשיעורי תורה, אמרתי לך. עומד גמרא, הכל בכוללים, אני לא מצליח לעמוד בזה. מה העצה, תקשיב, אתה לא חוזר בשאלה, חס ושלום. אתה רק מקיים תורה ומצוות. זה שאני מקיים זה נכון, אבל מה הלאה? מה עם שבתות? הלאה זה גן עדן. שבתות. תשמור, מה הבעיה? אי אפשר, קשה. מה קשה? אמרתי לך, העצה הרע. עכשיו, מה קשה אבל? העצה הרע זה מפריע. עוד פעם. מה קשה? מה קשה? האור שאתה לבד בבית. האור שאתה לבד בבית? האור שאתה לבד בבית. אז מה אתה רוצה להיות בחושך? ואתה לא יכול לעשות משהו לאכול או כלום על הגס, שום דבר, מה? מה אתה לא יכול? מה אתה יכול לאכול? לאכול? כן. מכינים מלפני. איך תשתה מים? מה פירוש יש דוד? מה זה? ואם אין לך מחם? אז תקנה, מה זה? מה זה תקנה? ואם אין לך פה, איך תשתה? אבל המחם נשרף. מה? המחם נשרף.
המחל נשרף, תקן אותו. הנה, נדיר הרב אמר שהוא מוכן לתרום לי מחם. הנה. נדיר הרב. יאללה, ואם הוא תורם לך מחם, אתה שומר שבת? בעזרת השם, אם נדיר, בעזרת השם באמת, יחזק אותי עוד קצת, ואנשים פה בנס ציונה ייתנו לי חיזוק, אני אחזור בתשובה בעזרת השם. אתם רוצים שהוא יחזור בתשובה? הנה, חיזוק, אני כזה לא קיבלתי. אתה יכול לשאול את הנס ציונים, כולם אוהבים אותי וכולם מכירים אותי פה. בטח. גם אני, מבני ברק. אתה יכול לשאול את הרב. הנה, היא קונה לך פלטה אפילו. בעזרת השם. אם ירצה השם, בעזרת השם, אני אחזור בתשובה. בעזרת השם, ואני אנסה להתגבר על היצרה, באמת. ועוד פעם אני אנסה לשים את הציציות, באמת, בעזרת השם. יאללה, קח, קח, ציציות. שאלה שם, תן לו בבקשה, תקום, הנה, בחור שם, יאינה, יאינה, שמה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. יש לי שתי שאלות. כן, פה. אני אגיד פה, אתם תגידו את ההמשך, טוב? פה? הוא. יאללה. טוב, שאלה ראשונה, שאלה שנשאלתי על ידי חבר. נו. בחור שלמד בישיבת, ישיבת נחלים. כן. בחור חריף. השאלה, זה לא שאלה, זאת אומרת, אני שאלתי אותו למה, אתה הרי בן אדם חכם, ואתה יודע שיש הקדוש ברוך הוא. איך זה שאתה לא מקיים מצוות? והוא אמר לי, אמת, אני יודע שיש הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להכחיש את זה, ולא מתאים לי לקיים מצוות. ופה אני כבר לא ידעתי מה להמשיך לדבר, כי הוא אמיתי. הוא בעל תאווה, ובעל תאווה קשה לו מאוד להתגבר על התאווה, והוא לא מתכוון ללחם בה. עכשיו שכל אין לו, כי הוא לא מסתכל מה בסוף התמין יהיה גמולו ושכרו. הוא רואה עכשיו בעיניים רק את התאווה שלו, זה הכל מילוי. תאוותיו. אדם כזה קשה מאוד תמיד לבלום אותו. אם השכל לא עובד, אין. כתוב אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. אם יש רוח שטות אין שכל. אם אין שכל, אז איך בן אדם לא יעבור עבירה? לכן צריך אדם להגביר את שכלו על תאוותיו. אם הוא לא יעשה את זה, הוא ייפול שבי אצל יצרו. זה לא משנה אם הוא היה בישיבה או לא היה בישיבה. לכל אדם יש תאוות, אבל אדם צריך להתגבר עליהם. לאדם יש תאווה לשתות משקאות חריפים. נו, אז אם הוא יודע את הבלנס ולקחת את המין קצת בארוחה בשביל את המין לעזור לעיכול, נגיד. אבל אם בן אדם מתחיל להיות שתיין, אתה רואה איך הוא מתנדנד אחר כך. הוא מודיע לכולם שאין לו שכל. ואיך אני יכול לעזור לו ולגרום לשכל לגבור על התאווה? אתה תיתן לו לראות את הקלטת שלי שנקראת מבראשית, ולראות את הקלטות שלי או ה-CD-DVD, יש באתר גם מחינה שנקראים שער הביטחון, שיראה, תבין מה התכלית של האדם בעולמו. אם הוא יתבונן בזה, אני מאמין שהוא כבר ישנה כיוון. בעזרת השם. שאלה שנייה. כן. אני נשוי כבר 5.5 שנים. כן. בטח שמעת את זה מיליון פעם. אין לי ולאשתי ילדים, אין לנו בעיות של... יש לחיים, אבל הם בדרך. בעזרת השם.
א', רציתי לחזק, להגיד בכלל לכל מי שאין לו ילדים, לדעת שהכל מהקדוש ברוך הוא, וזה ניסיון, והקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לבן אדם. ומה שטוב לבן אדם הוא מקבל, סך הכל הקדוש ברוך הוא אבא שרוצה את התורה של בניו. ואין לי שום טענות ואין לי שום כלום, רק רציתי לדעת מה אני יכול לעשות, ואם אני צריך לעשות משהו, אני לומד שיעור קבוע כל יום. אתה רוצה בעזרת השם שאשתך תיפקד? בעזרת השם. אתה מוכן לעשות כמה דברים שאני אגיד? בעזרת השם. אתה מוכן ללמוד שעתיים בתענית דיבור שלושה חודשים רצוף בלי הפסקה? בטח, בוודאי. באשתך תלמד חצי שעה ספר מוסר שערי תשובה של רבנו יונה שלושה חודשים רצוף כל יום? חצי שעה ספר רבנו יונה? כן, שערי תשובה. שלושה חודשים רצוף כל יום. בנוסף לשעתיים. לא, היא, אשתך. אה, היא. כן, בטח. מוכן, שניכם מוכנים. שנינו ביחד, אני והיא? לא, אתה את השעתיים שלך בתענית דיבור, היא את החצי שעה שלה. שלושה חודשים רצו בלי הפסקה, בסדר? כן. כן, אשתך הולכת בצניעות מלאה? כן. כיסוי ראש מלא? כן. לא מבצבץ שום דבר? שום דבר. הכל טוב? יותר מזה, זה גם... די, בלי. מה השמות שלכם? אמיר בן חיים. באלף או בעין? אלף. אמיר בן חיים? ואפרת... בת סעדיה. באפרת בת סעדיה, השם יזכה אתכם לזרע חי וקיים מהרה. אמן. כן, שאלה. הנה שאלה באמצע עם ג'ינס, יא חביבי. תשאר שם, לא לבעת בו. תן לו. ערב טוב לכבוד הרב. פו! נו? אני נהג כבר עובד 40 שנה. פו! אבל מה שאני רואה ברוב המכוניות מאחורה... אני לא שומע בגלל שאתה מטושטש, עכשיו אני רואה. מה שכתוב ברוב המכוניות מאחורה, אם רכב זה ביצע עבירת תנועה, נפנה לטלפון זה וזה וזה. או שכתוב... אבל עוד לא ראיתי אף רכב שכתוב עליו, רכב זה אינו נוסע בשבת. למה כל הסטיקרים האלה נעלמים והם לא מדביקים אותם על המכוניות? למה אתה אומר? אנחנו יש לנו סטיקרים שנקראים שומר שבת. אני לא רואה, אבל אני נוסע באלפי קילומטרים. איפה הבאת? יוינה, לא הבאת? יש לנו שומר שבת, אני אתן לך מתנה, 100 סטיקרים תחלק. התברך שמות, תודה רבה. תהיה בריא. קח ממנו את הפרטים. כן. יש סטיקרים שכתוב, איך אני נוהג? הוא רוצה שיעקפו אותו ויספרו לו. כן. כן, מי רוצה לשאול שאלה? הנה פה, באמצע הבחורה כאן. כן. מבקשת לא לעמוד. לא, אני חייב שתעמדי, כי אני לא רואה שום דבר, מי שואל מה שואל. כן. שלום כבוד הרב. השאלה שלי בעצם שאלתי את זה כבר כמה אנשים, את המורה שלי. פה. כן. נו. שאלתי כבר את המורה שלי את השאלה הזאת, והיא לא משנתה לי על זה נכון, אני רוצה שאתה תענה לי על זה, כי זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, מה השאלה? נכון הקדוש ברוך הוא. עכשיו, הרי אנחנו שומרים שבת, ואנחנו עושים חסדים, וכל זה רק בשביל, אנחנו רוצים להידמות אליו, נכון? כן. אז נכון, יש כאילו, אני רואה כל פעם, כשאנחנו לומדים תורה בבית ספר, כן. יש גם את השאלות, את המידות של הקדוש ברוך הוא שהם, כאילו, הם, זה לא נשמע אחרי חיתום, הוא כעס, הוא מורד, הוא כל מיני דברים כאלה, אז למה הוא בעצם אומר לנו לא לעשות את זה? הרי אנחנו שומרים שבת בשביל שהוא, כמו, מגלל שהוא שומר, כאילו, מגלל שהוא אמר לשמור, הוא... מה השאלה? אנחנו... השאלה למה... נכון, אם, נכון שכתוב שהוא כועס וכל מיני כזה, הוא כעס על העם או כל מיני דברים כאלה? כן. אז השאלה שלי, למה הוא אומר לנו לא לכעוס, אם בעצם זה מין מידה אצלו שהיא
אני לא רוצה, כאילו, הבנתי, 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 הבנתי. אם הוא אומר לנו לא לכעוס, אז למה הוא כועס, כאילו, כן? משהו כזה. משהו כזה. כאילו, יש לו מידות, כאילו, אין לו מידות בכלל. הרי גם הוא מושלם, זה כאילו, אז למה הוא... לא לבכות, אני אסביר. עכשיו. אני לא פולחה, אני לא יודעת להסביר את זה פשוט. הבנתי, אני הבנתי. קודם כל, לקדוש ברוך הוא אין מידות בכלל. כמו שאמרת, הוא מושלם. גמרנו? עכשיו, מה שאנחנו מדברים בלשון כזאת, זה כלפינו, שאנחנו רוצים להבין, האם הדברים שאנחנו עושים, הם רצויים לפני השם או לא רצויים? אז אנחנו מתארים את התיאורים האלה, התורה מתארת, דיברה תורה כלשון בני אדם, בשביל שיהיה לנו מושגים, האם זה רצוי לפני השם מה שאנחנו עושים או לא רצוי, ועד כמה רצוי או עד כמה דחוי. בשביל להגדיר את זה מדברים איתנו במושגים שלנו. אז לכן משתמשים בלשון הזאת, כשהלשון הזאת היא מושאלת מלשון בני אדם. אבל זה לא במציאות ככה שהוא כועס וכל הדברים האלה. אז למה בעצם רשום את זה? בגלל שזה לדבר כבר איך את תביני? מה נגיד? בואי נגיד שעכשיו אנחנו לא עשינו את רצונו, איך נתאר דרגות עכשיו באי הרצון שלו? אי רצון אחד, אי רצון שתיים, אי רצון שלוש, איך נגיד? לא, זה... איך נגיד? תמציא את עכשיו שפה שנגיד שהקדוש ברוך הוא... אני קטנה לעומת החוכמה של זה. לא עשינו עכשיו את רצונו. לא עשינו. מה להגיד עכשיו כשעשינו את העגל? פויה. נו, נו, נו. מה נגיד? מה נגיד? כאילו שיגיד ש... שאו, מה יגיד? שהוא לא... שהוא לא מרוצה. לא מרוצה. אז כאילו יש לו רצון והוא לא מרוצה. ומה עם זה? אז מה? אז מה? תגידי מילים, מילים, מה שאת רוצה. שהוא לא לא, כי הוא כן כן. איך אפשר להגיד שהוא לא לא? הרי לא יכול להיות שהוא לא. הרי הוא כן. אז מה נגיד? לא נגיד. אני לא נגיד. אז איך נדע? נתקלת אותי עכשיו פה בבקשה. בטח התקלתי אותך, מה עכשיו? הבנת? זה דיברה תורה כלשון בני אדם בשביל שאנחנו נוכל... כמו שהוא גם מתכוון על הקטע של שאומר יד השם וכל זה שזה... הכל זה דימויים בשביל שאנחנו נבין רק במה מדובר. לא שיש לו גוף ואין לו גוף ואין לו שום כלום ממה שדומה לנברא או לבעל גוף. Okay. אלא כשאומרים יד השם נטויה זה להראות שכביכול זה כוח, כשאומרים עיני השם פקוחות זה כאילו להסביר שיש השגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על ברואיו. כל זה רק דימויים בלשון שאנחנו נבין. אוקיי, okay, תודה. עכשיו אפשר ברכה קטנה, אמא שלי היא לא ממש בדרך שלי ואני חוזרת בתשובה כבר שנה וחצי והייתי רוצה שתברך את המשפחה שלי, כל המשפחה שלי, כל משפחת זינו וכל היהודים בנס ציונה וכל יש פתח תקווה הוא הנציג וכל היהודים בכל העולם כולו יזכו לשוב בתשובה מהרה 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 אמן. כן, תן לבחור פה. שלום כבוד הרב. שלום. אמרת שלעם אין מנהיג, יש פוקוס, הכל בסדר. כן, יש פוקוס, כן. אמרת שלעם אין מנהיג, אין מנהיג אמיתי. מה איתך כבוד הרב? למה אין מפלגת שופר? מפלגת זה התחלה לא טובה. לא, הכוונה, אני יודע שבמגזר הפרטי אתה מצליח בן פרד יוסף. אם תיכנס, ואנחנו אחריך כמובן, אם אתה נכנס לבן שנה. מי זה אנחנו? אתה מצביע על שניים. כל מי שפה אני מאמין שיצביע עבורך. מי יצביע? יא חביבי, יא חביבי. כן? אני לא רוצה לשאול, אבל כבוד הרב מפחד להתלכלך בבוץ הפוליטיקה? להתלכלך בזה בכלל? תראה, זה בוץ אמיתי. אין בוץ יותר מזה. אבל אתה צריך להבין דבר אחד. השאלה מה שווה יותר? התשובה של עם ישראל או הפוליטיקה שכולה רפש? אני מבין את זה כאן. אני, ברוך השם, השם סייע בידי שבמשך 30 שנה האחרונות הצלחתי להשפיע על שני אנשים פלוס. אז מכל מקום, אתה מבין, בדרך הזאת שאני הולך, גם בגלל שאני נקי מפוליטיקה, זה הצליח. אמנם השליחו עליי הרבה בוץ,
התשקורת וכל הגורמים העוינים שלא רוצים לראות את עם ישראל יהודי אותנטי, אבל ברוך השם יצאתי מנצח בסיעתא דשמיא מהמערכות האלה, והצלחתי להוכיח את חפותי כנגד הטענות האוויליות. הרי חרטטו את הציבור עליי בממדים שלא נשמעו. אם מישהו היה עוקב קצת, יש לנו גיליונות של עיתונים הררים של מה שכתבו. אפילו אמרו שכל ערב אני יוצא להרצאות, אז אני לוקח להקה של 30 חבר'ה ששמים בכל הרצאה ציציות כל פעם מחדש. אותם 30. אתם שומעים? זה כאילו יש לי מסעית, נוסעת איתי, אני מגיע, מפזר 30, שם להם. גומרים את הרצאה, הם עולים למסעית, באים איתי למקום אחר, שמים עוד פעם. זה כתבו עליי, אתה שומע? אחר כך לא הבינו איך אני יכול להשפיע על אנשים, אמרו שהוא מאפנט. הוא מאפנט. הוא פשוט מאוד יש לו כוחות, היפנוזה, והוא נכנס לתוך העניינים ושנה את הבן אדם. הבנת? וכל מיני דברים שלא יאומן כי סופר, איך אפשר, אתה מבין, להגיד, אבל מה לעשות, הם לא יודעים להתמודד. אז הם אומרים את מה שהם אומרים. או שיש להם שיטה, כשהם רואים שהם מדברים יותר מדי וזה גורם שאני מנצל את זה שהם מדברים עליי, אז מה קורה בסוף? בסוף מה הם עושים? שותקים. כאילו הוא לא קיים. איננו. איננו. מה אני עשיתי להם תרגיל דוגמה? היה מצעד הגאווה, נכון, בירושלים? מה אמרתי? מצעד הענבה. מה עשו כולם? אמנון יצחק יוצא נגד מצעד הגאווה. פרסמו את מצעד הענבה. עשו לי פרסום בחינם. אתה מבין? אבל אחרי שהם תפסו שבעצם זה יביא עוד יותר אנשים, אז שתקו. אין יותר מצעד הענבה, נשאר רק הגאווה. בסוף מי ניצח? אנחנו הבאנו 22,000, ומה הם הביאו? אלפים בודדים. לא, 1,200, נכנסו שם לאוניברסיטה. עוד שש בחוץ. זה בקודם, לא באחרון. אבל מכל מקום, גם עכשיו, לפני שמתחילות חגיגות ה-60 למדינה, שבועיים לפני אנחנו נתחיל את הפתיחה. אתה יודע מה הכותרת לאירוע? התשובה למדינה. הבנת? חזק ובר. תהיה בריא. כן. לילד, אומרים יש פה ילד. החבר'ה מתלהבים מהילד. זה לא ילד, זה ילדה. אתה ילד? אז מה אתה עושה אצל הבנות? יש לי שאלה. זה בנך? לא. אז מה הוא עושה שם? חברה. את שומרת עליו? כן. כן. יש לי ספרי תורה, ספרי תורה בבית. כן, פור. ובעלי הכניס לפני שבוע כלב הביתה. יו. כלב שעשועים. ורציתי לשאול, כל אחד אומר לי, חלק אומרים שזה תמה וחלק אומרים שזה מותר. זה תמה וזה מותר בחוץ. אז זהו, אז שאלנו את הרב שלנו שהוא בא אלינו הביתה לשיעור, הוא אמר, אם זה כלב שעשועים, אז זה מותר. אם זה כלב שהוא גדול, זה אסור. שעשועים וגדול זה תמה. מלונה, מלונה, לעשות לו בחוץ, מלונה. אני פשוט אבחר אותו בחזרה. בדיוק. אולי תרוויחי קצת. כן, מי רוצה ציצית אמרו פה? מי זה? אתה רוצה ציצית? מי זה? מי? בבקשה. מי זה? אתה רוצה ללכת הביתה? מאוחר לך? יופי, תהיה בריא. ביי. כן, שאלה? תן לה בבקשה שם. לא, לא, בלי, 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 בלי. לפני 10 שנים אתה ברכת את הבן שלי שיחזור בתשובה, ואני עדיין ממתינה. מה את ממתינה, לי או לבן שלך? אני ממתינה שהבן שלי יחזור בתשובה. מה פירוש? מה הוא, בן כמה הוא, מה הוא עושה? הוא בן 36 והוא לא נשוי, והוא לא חוזר בתשובה, והוא לא שומע שיעורים. ולמה? למה? הוא אנטי? מה? לא יודעת אם הוא אנטי, אבל הוא לא משתף פעולה. בכל אופן לא ממני. לא דרכי. אתם בית דתי תמיד הייתם? אנחנו חלוקים, חצי משפחה ככה, חצי חזרה... איזה חינוך הוא קיבל?
חינוך חילוני לחלוטין. חינוך חילוני לחלוטין. נו, אז מה את מצפה שהוא יהיה דתי? אני מקווה, אני רוצה, אני שואפת. הבנתי, מתי את חזרת בתשובה? לפני 10 שנים, 11, 12. והאבא מה, עוזר לו להיות בצד שלו? אבא לא בתשובה. לא בתשובה, אבל הוא עוזר לו להיות בצד שלו? כן. הבנתי. ואת פחות דומיננטית אם ככה. הוא לא מוכן לראות נגיד סרטים או דברים כאלה? לא. הוא לא מוכן להתמודד עם החומר? לא. והוא לא נשוי? הוא לא נשוי. בעיה? אני אתן עוד פעם ברכה, אולי יהיה לי זכויות הפעם יותר. מה שמו ושם האמא? שחר בן עופרה. שחר בן עופרה, השם יזכה אותו לשוב בתשובה, להשכיל, להבין ולהתבונן, ולחזור להבין שבשמיים. תודה רבה, יישר כוח, תודה רבה. כן. הנה בחורצ'יק פה באמצע, תרים את היד ותקום, כן, כן. נו, למה מר זה אין עוד מיקרופון? כן. אם אפשר לקום. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב ומבורך. אני יש לי יותר בקשה מאשר שאלה. כן. אני כל החיים סביב, בוא נגיד שאני דתי פרווה כזה. פור, כן. בדיוק, שימו לו פוקוס. כן. אני כל החיים סביב בנות, תמיד מחפש את הודעה. די, שקט, שקט, נו. מחפש את ה... את היחידה של הנישואים יענו. כן. ולא הולך שום דבר. ביקשתי בקשה לפני שנה, נחתה עליה מישהי, דווקא היה... נחתה? לא, אתה יודע, יענו משמיים בה. היה דווקא צריך לצאת חתונה, אבל אתה יודע, בדקה 90, לא יודע, כל 4 חודש אני משנה דעות. נו. אני רוצה איזה בקשה או ברכה ממך, משהו ש... לא יודע, בשנה הקרובה אולי. אתה מוכן ללמוד שעתיים בתענית דיבור? שעתיים בתענית דיבור. כל יום 3 חודשים רצוף? תשמע, בגדול אני הייתי משגיח כשרות בצבא, אני כל יום כאילו מתעסק בדת. תשמע, אתה גם יש לך ברית מילה, אז אתה ממילא... מה הקשר עכשיו? לא הבנתי. לא קשור. לא יודע אם אתה חייב, שעתיים ביום, 3 חודש זה... שעתיים ביום, 3 חודשים רצוף. מסובך מילה כל הסיפור. תשמע, אפשר בלי נדר, בלי נדר, נסות, אבל אם נשבר בדרך. אם אתה תשבר בדרך, אז אתה ממני לא נושעת. אם אתה רוצה שהישועה תבוא דרכי, זה התנאי. תנאי קשה. תראה, אתה תצטרך להיות בתענית דיבור עם האישה יותר זמן. למה היא לא תיתן לך לדבר בכלל? מחפש מי שתמעני הכלילה. אני מבין שאתה זורק פה את כל הרעיונות בשביל שאולי תצא מפה ערב נשוי. לא, אין פה משהו מעניין. אתה רוצה לקחת על עצמך שעתיים? תשמע, אני יכול לנסות, אבל מי יודע מה יהיה? תשמע, אתה יכול לנסות, ומי יודע מה שיהיה? תנסה ונראה מה היה. איזה ספר אמרת זה? כל ספר שאתה רוצה, חוץ מתהילים, ללמוד תורה. פרשת השבוע, משנה, גמרא, הלכות, מה שאתה רוצה. מה שבא לשעתיים ביום? שעתיים ביום רצוף, ו3 חודשים רצוף, בלי הפסקה. בלי הפסקה. בלי הפסקה, כולל שבת וחגים, ובעזרת השם, פעם פעם פרם פעם פעם פרם פרם פעם פעם. בעזרת השם. מוכן? ניקח על עצמי. יופי, מה שמך ושם האמא? לירן בן יפה. לירן בן יפה? לא לירן, לירן בלי א'. לירן בן יפה, השם יזכה אותך לזיווג הגון הראוי לך מהרה עם תימניה כלילה. אמן. רגע שמה, לא, הנה הוא הבחור בסוף, רגע תן לבחור בסוף. יו, הנה בסוף. לא, עשיתי שואל שאלה רגע. לא, בקטנה. כן, התענית דיבור הזה, זה עובד על כולם? מה פירוש זה עובד? כן, זה נוסחת פלא שברוך השם פועלת ישועות אצל חולים, אצל עקרים, עקרות, זיווגים וכו'. אז
אז אני צריך, אם אתה זיווג, אני צריך לחבר זיווג, לעשות את זה שעתיים ביום, ואותו שלושה חודשים, אתה אומר. ואתה לא צריך אותי בשביל זה, הנה אני נותן לך את זה מראש, מתי שתרצה תתחיל ותעשה, תגיד לשם ריבונו של העולם, אני רוצה כך וכך, הנה אני מקבל על עצמי, בלא נדר ובעזרת השם, שעתיים תעני דיבור שלושה חודשים רצוף, ותראה פלא פלאות. רק תעני דיבור, לא לדבר שעתיים? לא, ללמוד אבל בשעתיים. ללמוד בשעתיים בתענית דיבור פירושו של דבר לא לדבר שום דבר חוץ מהלימוד, זה להתחבר באינפוזיה לקדוש ברוך הוא. שעתיים אתה מחובר אינפוזיה לקדוש ברוך הוא. מה ללמוד אבל? אתה יכול ללמוד הלכות, אתה יכול ללמוד פרשת השבוע עם מפרשים, אתה יכול ללמוד משנה, גמרא, מוסר, כל מה שאתה רוצה חוץ מתהילים. תהילים זה תוספת על זה אם תרצה. תהילים זה לא לימוד. כן, הנה הגברת שמה בסוף. ערב טוב. ערב טוב ומבורך. בעלי זה שיושב לצידי, רצון שיחזור בתשובה שלמה. אמן. יש לו עסקים עם פלסטינאים. אז רציתי לדעת מה כבוד הרב חושב על זה. קודם תני לו לנשמע מה הוא מדבר, מה הוא עושה איתם. הוא עוסק בייצור נעליים. תני לו, תני לו. קרועות אני מקווה. תני לו, תני לו. כן. אני עוסק בייצור נעליים עם פלסטינאים, והעבודה לא כל כך בסדר עכשיו. מה צריכים לעשות? אם להמשיך או לא להמשיך? למה, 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 למה אתה, למה אתה עובד דווקא במגזר הזה? התחלתי איתם, וזה גלגל שאי אפשר לעצור אותו עכשיו. למה אי אפשר לעצור? אני לא אמרתי שזה אסור, אבל למה אי אפשר לעצור? אנחנו בגלגל, וזה לא קל לעצור את זה עכשיו. הבנתי. מה זה נקרא ירידה באחוזים? היה הרבה בעיות, וקצת הסתבכנו. שהם לא משלמים או מה? היהודים דווקא לא משלמים. לא, אבל הם משלמים? אני משלם להם, לא הם משלמים לי. לא הבנתי. מי מייצר את הנעליים? הם מביאים את הנעליים ואני מוכר אותם. והיהודים לא כל כך שילמו, אז קצת הסתבכנו. מה לעשות, אם להמשיך או לא להמשיך? עוד פעם, כמה אתה קונה? קונה ב-50, מוכר ב-60. ולא קונים? קונים, אבל לא משלמים. מה פירוש? כל מי שאתה מוכר לא משלמים? נותנים צ'ק והצ'ק חוזר, מה? ולמה אתה לא עובד מזומן כמו שאתה משלם לערבים? אני גם משלם לערבים בצ'קים. שלהם? של היהודים? גם של היהודים וגם שלי. והם ממשיכים לתת לך סחורה? כן. הבנתי. אתה לא בתשובה, נכון? לא. לא. ובלקנות אתה טוב, אני רואה, בלמכור אתה לא טוב. נכון. אז בוא תקנה מה שאני אומר, ובעזרת השם גם תצליח למכור. בסדר. קבל על עצמך לשוב בתשובה עכשיו עם אשתך, אני רואה אשתך הולכת כמו שצריך. כן. קבל עליך בעזרת השם, קבל את המצוות, לשמור שבת, ללכת בדרכי התורה והזה, ואני אברך אותך שתצליח במעשה ידיך. אבל להמשיך ולעבוד איתם או לא? קודם תקבל עליך ואחר כך אני אגיד לך. טוב, אוקיי, תודה. אתה מוכ... מה תודה? כן או לא? אתה בחור טוב נראה לי, סתם אתה התבטלת עד עכשיו. מה? הנשמה שלך טובה אני רואה. הנשמה טובה, בסדר. אז בוא לפה מותק, בוא, בוא. שהחיינו, ברוך אתה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם. שהחיינו וקיימנו וגיענו. הגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו רגע, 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 תקשיב עכשיו מה שאני מציע לך. קודם כל, אם תוכל לפרנס יהודים, עדיף. אם לא תוכל, אתה יכול לקנות מהם ולמכור ליהודים. בזכות התשובה שלך, בעזרת השם, תזכה להצליח בעסקים. בהצלחה.
מי שעה מחכה? אתה נהיית לי סדרן עכשיו. תן לו. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. מדי פעם מגיע אלינו בשבתות, פעם בחודש, פעם בחודש וחצי, מגיע אלינו איזה רב, ואנחנו נותנים לו את הכבוד לקרוא בתורה ולהיות שליח ציבור. לפני שבועיים הוא עלה לקרוא בתורה והוא ממש, הוא קרא כמו שהוא קורא עיתון ספורט. מה אתם פירוש? צוחקים, אבל לנו זה לא היה כל כך מצחיק. מה פירוש? קרא מהר? הוא בלי טעמים, בלי סוף פסוק, בלי שום דבר. ממש כמו שאתה קורא עיתון, כתבה בעיתון ספורט. כן. אנחנו סגרנו את החומשים ויצאנו החוצה. מה עלינו לעשות במצב כזה? לחזור לבית כנסת. לחזור לבית כנסת, מה אנחנו עושים עם האדם הזה? מה פירוש, הוא לוקח בכוח את זה? הוא, בוא נגיד, עושים, נותנים לו את הכבוד, כי הוא אדם בוגר, והוא מה, בקיא הוא לא, בתורה. הוא לא יודע לקרוא, איך בקיא הוא בתורה? הוא יודע לקרוא. אז למה הוא עשה את למה זה? למה הוא עשה את זה, אני לא יודע. ואו שאם למישהו יש יורקסייט והוא קורא קדיש, הוא אומר לו, לא, אתה לא צריך לקרוא קדיש, או, הוא ממש מבזה את האנשים. האם עלינו לקחת אותו ולהוציא אותו בכוח, או לא, בדיל ויעבור? בכוח לא הולך כלום, אבל אני אגיד לך משהו. אתם בנס ציונה גרים? כן. הבנתי. יש לכם רב מקומי? יש לנו. אז תקשו לרב, תגידו לו כבוד הרב כך וכך הסיפור, שייכנס לתוך התמונה, יברר מה זה באמת, ואולי יבוא ככה להתארח פעם אחת לראות או ישלח מישהו, יראה את הדברים מקרוב, ואז יסיק את המסקנות, יחליט החלטות ויראה מה לעשות. ואם הוא, בוא נגיד, הוא קורא כמו שהוא קרא בתורה, כמו שהוא קרא פעם אחרונה? אם הוא קרא ככה ואז ידעו שהוא באמת קורא ככה, עלינו לעצור אותו? אז הרב אחרק יגיד מה לעשות. אוקיי, תודה. שיהיה בהצלחה. כן. שאלה, כן. שמה. אם אפשר. קודם. כן, תמתין, תכף. שעה ועשר דקות גם טוב. שמה בפינה. ערב טוב. אנחנו היינו באולפן בהרצליה לפני חודשיים ורצינו שתברך את הבן שלי שהוא עכשיו בן 4 חודשים והוא מאז שנולד הוא בבתי חולים ואתה אמרת לבעלי שיקבל על עצמו 3 חודשים שיעור תורה רצוף ולצערנו לא יוצא לו כל יום. הוא משתדל מאוד אבל לא יוצא לו כל יום. חייבים. למה? למה? כי אני לא בבית. כי יש 24 שעות ביממה ומתוכם חייב להיות לבן אדם שעתיים לקדוש ברוך הוא נטו. בסדר, הוא מתפלל. הוא מתפלל 3 תפילות. הכל טוב. אבל צריך שעתיים אינפוזיה לקדוש ברוך הוא. עכשיו השאלה שלי, אם השעתיים האלה הוא לומד לבד, זה בסדר? בסדר גמור, בסדר גמור. העיקר הוא לומד רצוף ולא מדבר כלום, כלום, חוץ מלימוד התורה, הוא יכול ללמוד בכל רב. ואם זה יהיה שעה בבוקר ושעה בערב? לא, רצוף אמרתי. שעתיים רצוף? תראי, אני קם בשעה 3:30 נותן שיעור בלילה. אז אפשר לקום גם מוקדם. גם בעלי קם ב-4 בבוקר. 100%, שילמד. והוא הולך לישון ב-12 בלילה, אתה לא מאמין. אין בעיה, אני ישן פחות קצת לפעמים. אז מה? שילמד, זה העיקר, 3 חודשים, זה לא משימה כל כך מסובכת. אז אוקיי, אני אגיד לו שבעזרת השם יקבל על עצמו. יופי, ושהקדוש ברוך הוא ימנה משאלות לבכם לטובה, ושהברכה שלי הקודמת תתקיים. ואני רוצה שתברך אותו עוד פעם. עוד פעם? אילי בן שרונה. יגאלי? אילי בן שרונה. אילי בן שרונה? רפואה שלמה. רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, מהרה. אמן. כן. הנה הבחור פה שמחכה 1:05. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. שלום.
אני רוצה לספר חלום שהיה לי היום, בבוקר. בבוקר חלום? בבוקר. אתה יושן עוד בבוקר? מהלילה חלמתי אותו בבוקר. איזה בוקר? באיזה שעה? שעה 8. וקמת מאיתו? כן. כן, מה היה החלום? חלמתי, שמעתי על החלום הזה שזה חלום שלא מבשר טובות. חלמתי שחתולה שחורה נושכת לי את הרגל בחצר של הבית שלי, ואז הכלב שלי אוכל אותה. קודם כל, זה חלום טוב מאוד. באמת? כי לא תוכל לנשוך אותך עוד פעם. לא, שמע, אני שמעתי שכשחולמים על חתולה שחורה, זה מרמז על איזה ריב או משהו. הפוך, כתוב שאם חולמים על חיות או בהמות, זה חלום טוב. אה, באמת? אין דבר, תודה רבה. תהיה בריא. לילה טוב. כן, שאלה שם. מצד שמאל. שלום, כבוד הרב. שלום. דודה שלי היא גילולה סרטן. כן. והיא ממש מצב אנוש, והרופאים לא נותנים לה לחיות יותר מכמה חודשים. כן. ומה אנחנו יכולים לעשות, כאילו? כל המשפחה, אם יכולים לקבל על עצמם מה שאמרתי פה כמה פעמים הערב, שעתיים תענית דיבור לגברים, שלושה חודשים רצוף, ונשים ילמדו ספר שערי תשובה של רבנו יונה, שלושה חודשים רצוף. נשים שצריכות צניעות ללכת בצניעות, okay. זה דבר גדול וחוסם גדול בפני גזרות, ובעזרת השם אני אתן ברכה, והשם okay. מקווים okay. שיעזור. אמן, רחל בת צביה. רחל בת צביה, השם יזכה אותה לרפואה שלמה וישועה קרובה בתוך שאר חולי עמו ישראל מהרה, אמן. הרב, יש לי עוד שאלה. כן. יש כאילו קרוב משפחה שלי, אמא שלו עוסקת, איך שהבנתי, בטומאה. כישופים כאילו, כישופים. משהו כזה. כן. ועכשיו הוא לא יודע איך לאכול את זה, כאילו, הוא לא יודע... לא אוכלים את זה. זה תמה. כן. לא, כאילו מותר לו לגשת ולהעיר לה על זה? חייב להעיר לה. מה זה? זה איסור תורה מפורש. מכשפה לא תחיה. וכאילו, לא יהיה לו על זה עוון או משהו כזה. מה פתאום? זה מצווה, הוכיח תוכיח. רק בדרך, בכבוד. אוקיי, טוב, תודה. בהצלחה. רגע, לפני שנמשיך רבוי סי, אז אני רוצה להמליץ לכם שיהיה לכם גם זכויות, שלא תצאו מהערב הזה רק עם בדיחות, צריך לצאת עם זכויות. אז מי שרוצה זכות גדולה מאוד, אמרתם שרוצים שעם ישראל ייגאל במנהיגות ודיבורים ועניינים, בואו נראה איך אתם מבצעים. אמרתם אחריי, אה? אחריי? יאללה, נראה אחריי. כל מי שרוצה להיות שותף במה שאני עושה ולזכות כמוני, למרות שהוא לא תמוני, זה אפשרי. איך? אם יש לכם כספי מעשר, שקל וחצי ביום שאתם מוכנים לתת אותם בשביל שעם ישראל ישוב בתשובה, שנעשה נחת רוח לאבינו שבשמיים, שנגיע אחרי 120 שנה ונגיד לקדוש ברוך הוא, החזרנו כמה יהודים בתשובה, בשקל וחצי יהודים יקרים אתם יכולים לקבל 100 DVD של סרטים שלי שתוכלו לחלק אותם לאנשים רחוקים, או שאנחנו נחלק בעבורכם. שקל וחצי ליום זה 50 שקלים לערך בחודש, במשך 20 חודש זה 1,000 שקל. ייתנו לכם הוראת קבע, תמלאו את הוראת קבע, 50 שקלים כפול 20, תקבלו את ה-100 DVD בתום התשלומים, או מי שימלא בכרטיס פה הערב יוכל לקבל את ה-100 DVD הערב, עכשיו לקחת אותם הביתה. ובתפסים אתם יכולים, הנה כבר יש כמה שהשכילו ועשו זאת בתחילת הערב, למעלה ניתן לכתוב לרפואה, להצלחה, לזיווג, לפריון, לעילוי נשמת. אפשר למלא שם בשם האימא, ואני אברך בעזרת השם יתברך.
וזה יהיה לרפואה ולהצלחה של כל מי שאתם רוצים. שקל וחצי למי שרוצה, ירים את היד, ייתנו לו, ימלא ויחזיר לפה בעזרת השם. מי שרוצה ציצית יכול לבוא לכאן, ומי שרוצה כיסוי ראש יכולה לבוא לכאן. כן. לחלק להם את האורות. כל המעוניין למלא בכרטיס אשראי זכות לזיכוי הרבים, שקל וחצי ליום, יכול לגשת משמאל לבמה. כל המעוניין להשתתף בזיכוי הרבים יכול למלא משמאל הבמה בכרטיס אשראי. רפואת הנפש והגוף לאפרת בטרוטי, ותזכה ללמוד בחינוך רגיל. רפואה שלמה וזרע חי וקיים ליונתן ושורי לוי. אליהו בן שולה ביטון, בריאות והצלחה בכל מעשה ידיהם. סניר בן יפה, בת אל, בת ריטה, בריאות ופרנסה. חיים קירת בן יונה, כל טוב והצלחה. חזרה בתשובה לאוהד בן תפארת, רפואה שלמה למרדכי בן יוסיאן.
שהיו בראשונים, צריך אחר כך להכין להם דיבידים. רויטל כוכב, רפואה שלמה מהרה. עמיחי דוד יזכה לזיווג הגון מהרה. כן, אחרונים. רואה שלמה למנחם בן רחל. גיא בן רונן, רואה שלמה מהרה. יפית בטרות לידה קלה. זיווג הגון. אמן. אמן. אברהם נתן בן יעיל, זיווג הגון. רותי כהן, רפואה שלמה מהרה. מהנס חיה בת זריף, מדי מתתיהו בן חנה, זרע קודש של קיימה. אמן. בהצלחה. לא לעלות לבמה, לא לעלות לבמה, לשמוע.